טוב, אז ערב נעים וברוכים הבאים להרצאה חיזוק החוסן הנפשי והגופני דרך תת המודע. שמי יפעת, דנה שוורצמן, שמות משפחה. אני מיד אציג את עצמי בצורה יותר מסודרת. אני רק רוצה שנעבור על המסגרת של הערב, כזה על הכללים שלנו. אז האזנה יד, אם אתם חייבים אותו אז שיהיה על מצב שקט, ואם אפשר להתרחק ממנו, להרחיק אותו מכם, כדי שלא יהיו לנו הפרעות. מקווה שכולם יתארגנו על מים ואמצעי כתיבה כלשהו. מומלץ מאוד למצוא מקום שהוא נעים להקשבה, עם חיבור אינטרנט חזק, כדי שלא יהיו לנו הפרעות. אם צריך עכשיו לעשות אדפטציות, התאמות, קדימה, זה יהיה לטובתנו. שימו לב לגבי המצלמה הפתוחה. זה חשיפה של הסביבה שלכם. אז שימו לב שאתם בסביבה שלא תחשוף דברים שאתם לא רוצים. לסגור מצלמות כשאתם רוצים זה עדיף. לגבי שאלות, באמת רק בסוף. תכתבו לכם בצד, יהיה בסוף זמן לשאלות. רק דברים אקוטיים וקריטיים כאלה שאתם לא, אז אם אפשר, או לכתוב בצ'אט, או לפתוח מיקרופון ולעצור אותי. בבקשה לא לצלם את המסך. יהיה את ההקלטה בצורה מסודרת לכולם, ויש בסוף באמת כמה שקופיות שהן ממש בשבילכם אם אתם תרצו לצלם. זהו, אז נמשיך. אז מי אני? למי שלא מכיר, אני קלינאית תקשורת, ואפשר לומר שהיום אני גם מטפלת שהיא יותר גוף נפש. אני משתמשת בכמה שיטות. הראשית היא מאסטר טאפינג. במאסטר טאפינג לא מטפלים, זה לא איריס, לא מוכנה להכניס את המילה הזאת ללקסיקון. אנחנו מדיטפרים, אוקיי? יש מאחורי זה המון חשיבה. אז אני מדיטפרית ומטפלת בפוקוסינג, בהתמקדות. אני למדתי תואר ראשון בתור קלינאית תקשורת ותואר שני. אתה לשתק. תודה רבה. תודה רבה. אני אלך אחורה. אני עברתי דרך ארוכה מבחינת ההשכלה שלי. אני עבדתי בהתפתחות הילד, בתור קלינאית תקשורת, ואז הלכתי להיות קלינאית תקשורת רק עצמאית. אני כבר כמה שנים רק עצמאית בקיבוץ ניר אליהו, בו אני נולדתי, גדלתי וחיה. אני נשואה לדור, ויש לנו שני ילדים צעירים ומהממים, ובעצם ההשכלה שלי עוסקת בהפרעות קשב וריכוז, בגמגום, למידה סלקטיבית, לקויות שפה למידה בגיל בית ספר, התפתחות בגיל הרך. למדתי הרבה, השכלתי הרבה. יש לי היום איזושהי ראייה רחבה מינקות עד בגרות, ואני מטפלת היום בעיקר בילדים מעל גיל 8, מתבגרים, מבוגרים, הורים, ואני מודה על כל הדרך הזאת שעשיתי שאפשרה לי לעשות את זה. איך הגעתי למאסטר טאפינג? זו שאלה טובה, כי אני בן אדם מאוד קונבנציונלי בתוכי. אז אין כמו משברים אישיים לעשות שינויים בחיים, נכון? אז אני לא הצלחתי להיכנס להיריון, וככה פגשתי את איריס. הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים זה שלא נכנסתי להיריון כנראה, ולכן פגשתי את איריס והגעתי להיות מטופלת אצלה. לאחר 9 חודשים, שזה גם בפני עצמו הריון, החלטתי ללמוד את הקורס ללמוד את שיטת מאסטר טאפינג, ולא עבר לי בראש לרגע שזה אמור להיכנס לקליניקה, או לא היו לי מחשבות כאלה בכלל. זה היה בשביל לטפל בעצמי ובמשפחה שלי, וכבר במהלך הקורס כשהבנתי את השיטה, אמרתי, הדבר הזה חייב להגיע למטופלים שלי. וככה זה התחיל, ואני כבר 6 שנים מטפלת יום במאסטר טאפינג, בשלל סימפטומים, בשלל מצבים, בשלל, נקרא זה אולי לקויות. הכנסתי ב3 שנים האחרונות לימודי טראומה, והיום יש לי הרבה מאוד בקליניקה טיפול בטראומה, חלק גם בתור רק קלינאית תקשורת, וגם קלינאית תקשורת עם מאסטר טאפינג או התמקדות.
אני לומדת את שיטת אקט למי שמכיר, עם דוקטור איתי גליק, כל הקלינאי תקשורת כאן. אני חושבת שזה העיקר. יש עוד הרבה מה לומר, אבל זה הרקע שלי מאיפה שאני מגיעה. ולמדתי, זה חשוב, למדתי הדרכת הורים. למדתי קורס בהדרכת הורים, לומדי תעודה בהדרכת הורים, שתרמו לי המון. טוב, יאללה. מה החלום שלי, מה החזון שלי? שמאסטר טאפינג תהיה שיטת טיפול משלימה לכל קלינאי התקשורת וכל המטפלים באשר הם. זה חלום. מאחלת את זה. לכן אני עושה את הערב הזה, שכל כך השקעתי בו וכל כך עבדתי עליו. באמת, אני השקעתי בו את נשמתי, כי אני מאוד מאוד מאמינה בשיטת מאסטר טאפינג ורואה תוצאות מופלאות. עוד חלום, שנראה מתי הוא יקרה, זה לערוך איזשהו מחקר מאוד רציני על מאסטר טאפינג ושיטת טיפול בטיפול של קלינאי התקשורת. נתקדם. מה אנחנו נעשה היום? נדבר על יהיה לנו כמה חלקים. החלק הראשון זה מהו תת-המודע, לאחר מכן על מאסטר טאפינג, על השיטה בקצרה. יהיה לנו טיפול קבוצתי חווייתי, זאת אומרת כל אחד יוכל לטפל בעצמו, אבל נטפל בכולנו ביחד. ובסוף נלמד את הספיד טאפינג, זה כלי יעיל ופשוט להפחתת מתח שאיריס פיתחה. אז יאללה. עוד כלל ביטחון אחד, כל מה שיהיה כאן במפגש נשאר בינינו. אם מישהו רוצה לשתף, אם מישהו רוצה, כל דבר שיהיה כאן, אם רוצים לשתף החוצה, בעילום שם, נשמור פה על הפרטיות של כולם, ניתן לעצמנו מקום בטוח. וגם לבוא עם באמת ראש פתוח ולב פתוח, אחד כלפי השני, יהיה לנו נעים ככה יותר. טוב, אז בואו נתחיל עם קצת לחוות את עצמנו דרך ממש סשן התמקדות, פוקוסינג, קצר. אני אסביר איך אנחנו עושים את זה, כל אחד שימצא עצמו מקום נוח, אתם תעצמו עיניים, אני אתן איזושהי הנחיה של כניסה פנימה לגוף, טיפה נחווה את עצמנו, איך אנחנו מתחילים את המפגש הזה מבפנים. בסוף אתם תתבקשו לכתוב את תחושות הגוף, או כל דבר אחר שעלה שהוא משמעותי, ולשים על זה מדדים. איזה שהם מדדים? מדד כאב, מדד פחד, מדד מתח. לפי התחושה, שים לזה מדד בין 0 ל-10. המדד הזה זה עוצמה. אוקיי? עוצמת הפחד, עוצמת הכאב. בסדר? למשל, אני כבר יכולה להגיד לכם איך אני מתחילה את המפגש הזה, כי היום מאוד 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 קשה. אני מרגישה אותו עם תחושת מחנק בגרון. אגב, זו הייתה דוגמה שכתבתי, אבל היא כל כך נכונה, אז כנראה שתת המודע שלי ידע משהו. התחושה היא באמת יכולה להיות, אם אני מתמקד בזה, 6 מתוך 10. אוקיי, אז אנחנו כולנו מתרווחים בכיסא. עצמים עיניים. אנחנו נפרדים מכל מה שדיברתי כרגע. שמים את זה בצד. רגע אחד נתייחס לסביבה הפיזית שלנו. נתייחס לטמפרטורה בחדר, אולי לאור, למה שהיה היום, והכל, כל מה שמסביב, אנחנו נשים אותו רגע בצד, וניכנס למרחב הגוף שלנו. אז בואו נרגיש קצת את הגוף, נרגיש את כפות הרגליים, נרגיש את השוקיים, נרגיש את הירכיים, נרגיש את העכוז, את הישבן, נראה אם הגוף צריך איזה שינוי בתמיכה, נרגיש את הגב, אם צריך לעשות איזשהו שינוי התאמה, נא לעשות את זה. עשו שיהיה לכם נוח, תתרווחו בכיסא, תרגישו איך הגוף נתמך. בואו נרגיש את הכתפיים, את הזרועות, את האמות, את כפות הידיים. נראה אם אפשר להרגיש אפילו את קצות האצבעות. נחזור חזרה במעלה הצוואר, נרגיש את הראש. נרפרף קצת על הפנים, מצח, גבות, עיניים, אף, פה. נרגיש את הצוואר, נרגיש את הגרון. נרגיש את החזה ואת הבטן. ובואו עכשיו נשאל כל אחד בלב, כי אנחנו שואלים בן אדם שאנחנו ממש אוהבים,
ממש מתעניינים בו, ממש אכפת לנו ממנו. מה שלומי כרגע? ובוא ניתן למה שעולה לעלות. גם אם זה מאופר, גם אם זה לא ברור. אפשר לבדוק אם צריך לקחת איזשהו מרחק ממה שעולה, למצוא את המרחק הנכון, כדי שנוכל לקבל את התשובה למה שלומי כרגע. נעשה זאת בקבלה רדיקלית של כל מה שעולה. אנחנו לא שופטים ולא מגיבים. אנחנו באים בגישה כמו של ילד סקרן שרוצה ללמוד משהו על עצמו עכשיו. ניתן לזה להיות בגוף. ניתן לשאלה מה שלומי כרגע להדהד. ניקח עוד דקה. כל אחד תראה אם הוא יכול להכיר במה שעלה. אם זה תחושת גוף, אם זה מילה, אם זה ציור, אם זה זיכרון. יכול להכיר בזה ולומר שלום, אני מכיר בך שאתה פה. ואם אפשרי לעשות את זה, בוא נראה אם אפשר לשבת ליד זה ולהתיידד עם זה. בגישה של אהבה, קבלה, הכלה. כל אחד בעיניים העצומות שלו רושם לעצמו את התחושת גוף או הדבר שעלה. ושם על זה איזשהו מדד, איזשהו מדד בין 0 ל-10 של העוצמה של הדבר. עם איזה רגש זה הגיע, עם איזה תחושת גוף אולי זה הגיע, לחץ, כאב או אפילו התרחבות של איזשהו איבר, קיבוץ, מה שעלה. ואנחנו מתכנסים ליציאה מהגוף. אז נסיים בזה שנגיד תודה מכל הלב לגוף, למה שהוא הביא לנו כרגע. ושאם יש משהו שצריך לחזור אליו יותר מאוחר, אז נסמן לעצמנו את הדבר הזה, ונחזור אליו יותר מאוחר. ונחזיר את המיקוד שלנו לכפות הרגליים, לשוקיים, לירכיים, לעכוז, לגב, לגב, חגורת הכתפיים, לידיים, כל הידיים, צוואר, לראש, כתפיים, חזה ובטן. כל אחד בזמנו יפתח עיניים ויחזור לחלל המשותף וירשום את מה שעלה בבקשה בצורה הכי מדויקת, הכי ספציפית, הכי תיאורית, כי זה חשוב לנו. אוקיי. אני רואה עוד ראשים למטה. אוקיי. טוב, אני מתקדמת, בסדר? אוקיי? משהו קרה? לאינטרנט? אוקיי. יפעת, שומעים אותך. 100%. לא, אצלי משהו השתבש. אוקיי. חבר'ה, אנחנו מתקדמים, קוראים לוובינר הזה חיזוק החוסן הנפשי, נכון? אז חיזוק חוסן גופני נראה כאילו פשוט, נכון? אבל בוא נדבר על חוסן נפשי, מהו? אוקיי? היכולת הפסיכולוגית של אדם להתמודד עם מצבי סטרס, חק ומשבר, ולהסתגל למציאות שנוצרה בעקבות כך. אוקיי? חוסן נפשי מאפשר להתמודד, להתגבר, להתחזק, ואפילו להשתנות כתוצאה ממשבר. המושג צמיחה פוסט-טראומטית, מי שלא מכיר,
מתבקש לכתוב ולהכיר, מי שמכיר בוודאי יבין שזה חלק מחוסן נפשי. אנחנו מדברים על תהליך דינמי של הסתגלות והתמודדות, אוקיי? ויש לנו שני ממדים שמשפיעים על זה, עמידת חשיפה של אדם למצוקה עצמה, ועמידת ההסתגלות החיובית שלו למצב החדש, אוקיי? האגודה האמריקאית לפסיכולוגיה, אוקיי, היא מציינת שחוסן נפשי זה לא תכונה מולדת, אלא צירוף של מחשבות, התנהגויות ופעולות, שאפשר ללמוד ולפתח בכל אדם. זאת אומרת שזה כמו שריר, אוקיי? זה מאוד אופטימי, כי זה לא מכתוב, זה בידינו. ולכן, מהתהליך של פיתוח חוסן נפשי או חיזוק חוסן נפשי, מאוד חשוב לזהות המחשבות והאמונות, אלה שהן מקדמות ונותנות תחושה של יכולת השפעה על החיים, חוזק וכולי, ואלה שהן אמונות מגבילות, דברים שאני לא מרגיש שאני מסוגל לעשות, ולכן זה מפריע לי להתפתח. בואו נדבר מאוד מאוד בקצרה על מערכת העצבים, אוקיי? זה לא שיעור נוירולוגיה, לא להילחץ, זה רק בשביל שאחרי זה כשאני אדבר על דברים שקשורים לגוף נבין על מה אני מדברת. אז יש לנו את מערכת העצבים המרכזית, שהיא מורכבת מהמוח ומחוט השדרה. היא אחראית על השליטה והעיבוד של המידע העצבי. התפקיד של מערכת העצבים המרכזית, ובפרט המוח, זה לתת את ה-perception, את התפיסה, חוויית החיים. מערכת העצבים ההיקפית היא רשת של עצבים שמחברת את המוח ואת חוט השדרה לשאר איברי הגוף וכל תני החישה. אז נעבור רגע על הטבלה הזאת, בסדר? רק כדי שיהיה לנו ברור. במערכת העצבים ההיקפית יש לנו את המערכת הסומטית והמערכת האוטונומית. מערכת העצבים הסומטית, הכוונה זה לעצבים התחושתיים, אלה שנותנים לנו את המידע, אוקיי? מכל הגוף, מכל הקולטנים שיש לנו, גם על האור, חום, טמפרטורה, לחץ, כאב, וגם כמובן תחושות פנימיות בגוף. והעצבים המוטוריים, זאת אומרת האפשרות להוציא תנועה, פעולות, שליטה בשרירים. מערכת העצבים האוטונומית, כשמה כן היא אוטונומית, אוקיי? היא אוטומטית, אנחנו לא יכולים לשלוט עליה בתודעה שלנו. אוקיי? היא אחראית על תהליכים חיוניים בסיסיים, כמו נשימה, עיכול, לחץ דם, אוקיי? הלב, המוח, אוקיי? והיא ממשיכות, כמובן, המערכת הזאת ממשיכה לתפקד גם כשאנחנו ישנים או לא עלינו בלי הכרה. מערכת העצבים האוטונומית מתמודדת עם הצרכים ההישרדותיים הבאים, תחזוקת הגוף וההתמודדות עם איום חיצוני. אוקיי. אז בואו נדבר על האנרגיה במערכת העצבים. אני חובבת נוירולוגיה, ואף פעם לא קישרתי עד לפני לא הרבה זמן, שלמדנו איך מערכת העצבים עובדת, עם אקשן פוטנציאל, ככה קוראים לזה, אוקיי? הולכה עצבית. כל הזמן יש לנו הולכה עצבית של אנרגיה חשמלית. ואצלי, שהיו מדברים על אנרגיה בגוף, זה היה נשמע רוחניקי. זה לא רוחניקי. אנחנו בטריות, אנחנו סוללות, אנחנו מוליכים חשמל כל הזמן, יש לנו מתח חשמלי כל הזמן בגוף, אוקיי? אני מתקדמת לעיקר. הכי חשוב זה הפרשנות, נדבר על זה עוד תכף. אוקיי, מי נותן את הפרשנות? אוקיי? המוח, זה התפקיד של המוח. כל הזמן הוא אוסף מידע במערכת העצבים ההיקפית כדי להכניס את הגוף למצב של הבנה איפה הוא נמצא. האם אנחנו במצב של פרשנות חיובית, משהו שהוא pleasant, או שלילי, שזה unpleasant, לא רצוי, או ניטרלי. בסדר, לא משהו להתרגש ממנו. אוקיי? אנחנו יכולים לקבל גירויים ברמת הגוף, מתאי החישה שלנו, באשר הם, או שהם גם תאי חישה, אבל הכוונה שאני התכוונתי ברמת המיינד, זאת אומרת שאין לנו מגע ישיר. אתה יודע, אנחנו שומעים את התדרים, את הגלי קול, וזה עדיין משפיע עלינו. בסדר? למילים יש המון כוח, כמו שאנחנו יודעים. בסדר. אוקיי, גוף נפש. בואו נדבר על זה. יש המון מושגים לך תדע על מה מתכוונים, אז בואו נדבר על גוף נפש, אוקיי? נפש ומיינד, זה המקבילה הכי טובה. אין הגדרה טובה למיינד בעברית, אין תרגום מדויק.
אוקיי? הכוונה במיינד זה מכלול התכונות שמאפשרות לאדם לחשוב, להרגיש, להיות מודע לסביבה ולהגיב. אוקיי? זה כולל את כל המחשבות, את כל הרגשות, את כל התחושות הגופניות מקוטלגות כמו שהן. כל התפיסות וכל האמונות שלנו, גם אלה שאנחנו אפילו לא מודעים אליהן. כל מה שבעל ערך עבורנו, חבר'ה, מודע ותת מודע ביחד. קדם. מיינד בדי, גוף נפש, מה הוא אומר? זה מושג שמתאר שהדברים קורים ביחד. הגוף והנפש קשורים, הם היינו אח. הם פועלים בו זמנית תמיד ביחד. המושג נורוספציה, אם הוא לא מוכר, זה כדאי להכיר, דוקטור סטיבן פורג'ס, שהוא הוגה התיאוריה הפוליווגלית. איש מאוד רציני, חוקר, שווה להכיר. הוא מדבר על זה שזה מה שקורה עוד הרבה לפני שאנחנו מודעים למה שקורה. זה הקליטה הנוירולוגית שנותנת לנו את התחושת ביטחון או חוסר ביטחון כל הזמן. אוקיי? אוקיי. אז הפרשנות שדיברנו עליה, שזה המצב רצוי, ניטרלי, לא רצוי, מערב את המערכת הלימבית. המערכת הלימבית במוח היא המערכת שאחראית על עיבוד וויסות רגשות. אוקיי, אז בואו נדבר עכשיו על מה זה חסימה אנרגטית. חסימה אנרגטית אומרת שאנחנו חווינו, אוקיי? פרשנות שלילית משמעותית שיצרה קונפליקט. אוקיי, אז בואו נדבר על מה זה קונפליקט. קונפליקט נוצר כאשר אנחנו דחינו את המציאות. לא הצלחנו לקבל משהו מסוים. יש לנו איזשהו פער גדול בין מה שרצינו וייחלנו לבין מה שקרה בפועל. עכשיו, חשוב לומר, הרבה מאוד קונפליקטים לא אנחנו חווינו אותם, קיבלנו אותם, או בתור רשע, או למדנו אותם מההורים שלנו, אני אדבר על זה עוד מעט. אוקיי? מה שנקרא, קיבלנו את זה במתנה ואנחנו אפילו לא יודעים. עכשיו, הגוף הוא שומר והוא זוכר את הקונפליקט, והוא מגיב לפי דגם מסוים לאותו גירוי וטריגר. דוגמה, הילד שלי אומר לא רוצה, וזה כאילו לחצו לי על כפתור ואני עכשיו מגיבה בתוקפנות. אני לא רוצה להגיב בתוקפנות, אני רוצה להיות נחמדה או סבלנית, אבל מאוד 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 קשה לי לגייס את התגובות האלה, כי יש לי כבר תגובה מוכנה. אוקיי? שומעים אותי? מבינים אותי? כן? הם מאוד חשובים כדי להבין את ההמשך. יש שאלות כלשהן? שאלות? אוקיי, אם לא, אני ממשיכה. זה אומר שבאותו מקום בגוף ובמוח, אותה אנרגיה חשמלית היא פחות זורמת. אוקיי? ולכן שהמערכת העצבים היא לא מתפקדת פחות יעיל כמו שהיא פשוט עובדת בדגם מאוד מסוים וקשה לה להיות גמישה. קשה לה לשנות תגובה. עכשיו, כל השיטות בתחום הגוף נפש, כולן מכוונות לשחרר את החסימה האנרגטית. השאלה היא רק איך. אם בדיקור ישיר, אם בהילינג, אם בהתמקדות, כולם מכוונות לאותו מקום. אוקיי, אז בואו נדבר על מה זה תת מודע, אחרי שדיברנו על מה זה גוף נפש. תת המודע הוא מורכב מתהליכים לא מודעים, אוטומטיים, שמתרחשים בגוף, ואפשר לחלק אותם גוף, חבר'ה, אנחנו פעמים אומרים גוף ושוכחים שהמוח הוא חלק מהגוף, כן? אז ציינתי את זה. שמתחלקים לשתי קטגוריות. כמו שדיברתי קודם, תהליכים פיזיולוגיים אוטונומיים, מערכת העיכול, מערכת הנשימה, תפקוד הלב, הראייה, השמיעה, תפקוד המוחי, מערכת החיסון, מערכת העור, כל מערכות הגוף. אוקיי? עכשיו, יש לנו גם תהליכים שקשורים לעיבוד מידע, שהוא קשור לדברים בעלי ערך שהוא קוגניטיבי רגשי. אוקיי, עכשיו, קוגניטיבי, גם הרגש הוא חלק מהקוגניציה. בסדר? קוגניציה זה תהליכים מודעים. חלקם לא, אוקיי? תהליכי חשיבה גבוהים.
יפעת? נראה לי שיפעת, יכול להיות שהיה לה איזה ניתוק. רק יפעת, את פה? תראי את המיקרופון. נפל האינטרנט. טוב, חייבים מתישהו שיהיה לנו איזה משהו ככה לאתגר אותי. אז דקה, אני מחזירה אותנו לאותו מקום. רק רגע. שנייה אחת. שנייה, זה פשוט... אני מצטערת. אני פשוט מסתבכת כאן עכשיו. טוב. חבר'ה, אני מתנצלת, זה עכשיו שוב פעם... יכולה לשתף מסך? יפעת. אני מנסה, זה פשוט לא מצליחה לעשות את השאר סקרין כמו שאני רוצה. זה גם בסדר. ורואים את זה מסך שלם או לא? רואים את זה מסך שלם? לא, לא, לא שלם. אני לא שלם, אני לא יודעת מה אחרת. את יכולה להיכנס לתצוגה ולשנות את זה. שומעים אותי? כן, כן? כן, כן. פה בעיות באינטרנט. לקח את זה ואני מנסה לעשות כאן איזה משהו, אני מתנצלת. טוב, דיברנו על הבנה, קבלה והכלה. רואים את זה ישר? כאילו רואים את זה מלא? לא, לא, בקטן. אוקיי. אבל יכולה יפעת, לעשות הצגת שקופיות. כן, אני יודעת. נראה לי את צריכה לצאת מהשיתוף מסך ולהיכנס שוב זהו, אני באיזושהי סיבה לא מצליחה. תנסי בלי לחץ. לא, זה היה לי הכל אותו בסדר. כבר קודם. כשאת עושה את השיתוף, את צריכה שזה יהיה שיתוף של המסך במצב כאילו הצגה. כן, כן, אני יודעת, מה שבעיה זה שכשאני פותחת את זה, אז אני לא מצליחה לעבור כאילו לזום, מבינה? זה כאילו על המסך שלי. צריכה להקטין את זה. בעיקרון אז, אם לחצת על מצב הצגה, כן, אני כן. מבינה מה את אומרת. אז בגלל זה אמור אני... להיות לך את שתי האופציות, גם מצגת וגם מצב הצגה, נראה לי. בשיתוף מסך, לא? יפעת, גם אם זה לא גדול, זה בסדר, רואים את זה בסדר. את יכולה להשאיר את זה ככה. בסדר. לא, אבל אז השקופיות לדעתי לא עוברות. נכון. רתמתי את כולכם אליי. אוקיי? נתמודד עם זה ככה? זה יותר טוב עכשיו, כן, יותר גדול. עכשיו זה בסדר, כמעט בסדר, הכל טוב. אוקיי. טוב. אז דיברנו על זה. בואו זה יעזור לך, תלחצי למעלה בהצגת שקופיות ואז זה יעבור. תנסי. אוקיי. הופה. יופי, יופי, יופי. בדיוק, זה מה שהתכוונתי. הללויה. ראיתם? פתרתי קונפליקט. זהו. יאללה. זה מה שהתכוונתי. תודה רבה. אתם רואים כמה חשוב שיתוף פעולה? תודה רבה לכולם. יאללה. אז אנחנו במהו תת המודע. אוקיי. אז דיברנו על הדברים האלה. יאללה. רגע, שנייה. אני חושבת שהדבר הכי חשוב לדבר עליו זה בנקודה השנייה. לצערי לתת המודע יצא שם מושמץ. או שחושבים שזה פרויד עם כל היצרים המיניים המודחקים, או שזה אנשים הזויים כאלה, כמו אני לא רוצה לציין שמות כדי לא להוציא דיבה, אני בכל זאת נשואה לעורך דין, אבל בסדר, כולנו מבינים על מי מדובר. אז מאוד מאוד חשוב, החלק השני של תת המודע זה באמת החלקים הקוגניטיביים הרגשיים שהם יותר מורכבים להבנה. אוקיי? ואנחנו באמת מדברים על כל הדפוסים שלמדנו. מה למדנו על העולם?
מה למדנו על אנשים? מה למדנו על קשרים אנושיים? מה למדנו? וזה כל כך טבוע בגיל הצעיר, שמי זוכר בכלל איך למדנו משהו כזה, אוקיי? אני מתקדמת. ספר מומלץ, מהו כוחו של תת המודע, דוקטור ג'וסף מרפי. אני מאוד אהבתי את ההגדרה של תת המודע. הוא מדבר על תת המודע בתור האינטליגנציה האינסופית. כל הפתרונות שם. אם נרצה לדעת לפתור את הבעיה, נלך לתת המודע. הוא מדבר על מאפייני תת המודע שהוא לא סלקטיבי, הוא לא יודע מה נכון ומה לא נכון. המערכות שלנו בגוף, שדיברתי עליהן לפני רגע, הן מקבלות את מה שהמודע נותן להן, או מה שהם רגילים, הם חיים על הרגלים, עובדים על אוטומט, אז הם לא שואלים את עצמם, זה נכון, זה לא נכון, באמת מסוכן עכשיו או לא מסוכן עכשיו. אוקיי, תת המודע מקבל את הדברים ללא עוררין, והוא לא מבין ציניות, והוא לא מבין הומור. אז זו נקודה חשובה. בסדר? השפה פה היא מאוד חשובה. אם מישהי אומרת, יש לו אבא כזה טוב, הוא בחיים לא ימצא. היא מסכנה, התנתק לה. לא נורא. טוב. אבל אני הולכת להתנתק, אני על הוטספוט. כולי תקווה שזה יחזיק מעמד, שתשמעו אותי טוב, וזה הזמן להתפלל. אוקיי, בסדר גמור. שומעים אותי? כן, ברוך השם. זה רק מראה כמה שההרצאה שלה חשובה. מה שקורה כרגע? כן, יצר הרע מנסה לחבל, אבל אנחנו לא ניתן לו. בעזרת השם זה יצליח. הפה שלך לשקופיות. הופה, רגע אחד. יופי. יאללה, חבר'ה, נתקדם כדי שהאינטרנט יחזיק מעמד. אוקיי, אנחנו לא מבינים ציניות או הומור, אני רוצה שתשימו לב למה יוצא לכם מהפה, ואם אתם אמרתם משהו שאתם לא באמת רוצים להוריד לכם לתת המודע כאמת מוחלטת, אל תגידו אותו. נתתי דוגמה קודם על מישהי שאמרה על הבנות שלה, שיש להם אבא כזה מושלם שהם בחיים לא ימצאו בן זוג טוב, והיא אמרה את זה בצחוק, אמרתי לה תקשיבי, לא מצחיק, אוי ואבוי, אם זה מה שאת מורידה לך ולבנות שלך בתור מציאות, אוי ואבוי. בסדר? זה רק דוגמה אחת, יש עוד מיליון. אז קריטית השפה שאנחנו משתמשים גם בדיבור הפנימי לעצמנו וגם בדיבור החיצוני. שפה מתכנתת לנו את התודעה ואת הפעילות הגופנית והנפשית. בספר הזה על כוחו של תת המודע הוא מדבר הרבה מאוד על הכוח של דמיון, של מנטרות ואמונה ככלים ראשיים. יש שם הרבה מאוד על אמונה, אני ממליצה בחום. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים לתת המודע. אז תת המודע זה בעצם כמו מערכת הפעלה שהיא מוציאה לפועל את התוכנה שהוזנה, את הקודים, את ההוראות, בסדר? שזה אומר לפי הפרשנות של אדם, תפיסת המציאות שלו. אוקיי, אז אם אדם מרגיש שהוא קורבן של החיים לאורך זמן, תת המודע שלו, כלומר הגוף שלו גם יפתח סימפטומים כדי להצדיק את זה. אוקיי? עכשיו, בוא נדבר רגע על היפנוזה. היפנוזה קלינית, גם אדם שהוא לגמרי תקין נוירולוגית, אם הוא יקבל הוראה שהוא כרגע אדם משותק, הוא יתנהג כמו אדם משותק. בסדר? או אם יגידו לו שהוא חתול, הוא יתנהג כמו חתול. בסדר? ומכיוון שהנקודה הזאת ברורה. אז, המודע, שנדבר עליו עוד שנייה, הוא יכול לבחור תוכנית, תת המודע הוא המבצע. נתקדם. בואו נדבר על מודעות. כמובן שמודעות זה חלק מהמודע. לקחתי את ההגדרה שאהבתי, זה ידיעה פנימית והבנה, הנובעות מהכרת האדם את עצמו, או הכרה בדבר קיומו של דבר מה, הבנה של מצב מסוים, או השפעות של התנהגות מסוימת וכדומה. יפעת, סליחה שנייה, פשוט השקופיות לא עוברות, אז... באמת? אנחנו ב-18. אוקיי. איפה אני עכשיו? עדיין 18?
כן, לא עובר. לא ישברו אותי לקחת. רגע. עכשיו עבר ל-20. דילג לה. לא, אני, זה היה לגמרי אני. בסדר? אנחנו במודעות? רואים? כן. יאללה. מצוין. אז יש לנו רמות רבות למודעות. יש לנו את רמת הידיעה הפשוטה על משהו. אוקיי? אני יכולה להגיד אפילו אני יודע את השם שלי. בסדר? זה רמה מאוד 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 בסיסית של מודעות. עד היכולת לנתח ולהבין משהו לפרטי פרטים, לחשוב עליו, לשחק איתו, להתבונן עליו מכל מיני זוויות. אוקיי? יש גם רמת ידיעה פרטית, לעומת ידיעה כללית, שזה הכוונה מה אני יודע כפרט, לעומת זה מה שאנחנו יודעים כקבוצות. לא נדבר על זה עכשיו. רמת מודעות נמוכה, אז זה יכול לכלול את ההכרה בפרטים מסוימים, בלי לעשות באמת אינטגרציה למשמעות שלהם, או לא להבין את הקשר בין המידע הזה לבין ההשפעה ואלה על אדם או קבוצה. לצורך העניין, גם לילדים מאוד צעירים, יש רמת מודעות נמוכה כלשהי, נכון? הם יודעים מי החברים שלהם, הם יודעים מה הם אוהבים, הם יודעים מה הם לא אוהבים, אוקיי? רמת מודעות גבוהה. זה תכלול של ניתוח המידע, חשיבה שיכולה להתייחס לעבר ובעתיד, השערות לגבי השלכות, קבלת החלטות לגבי פעולה נדרשת. תעברי לשקופית הבאה. זה לא, אין, זה מה שאמרה קודם. לא, תלחצי איפה שאת לוחצת, בצד שמאל. זה זה בסדר. לא, הנה, עכשיו יש לנו את זה. זה אני עוברת דרך המצגת כל פעם. טוב, זה מה יש, בעיות טכניות, זה מה יש. אוקיי, אז בוא נעשה אבל רק יפעת, יש לך בצד, יש לך... לא, יפעת, יש לך בצד את הקטן, ולך כן. לשמה, אחד אחרי השני. אוקיי. ככה יעלה הכל. נהדרת. כללי, את ממש העוזרת שלי. תודה לך. כן, ואני ממש לא טכנולוגית, רק דרך אגב. אז חבר'ה, כל אחד שיעשה רגע בדק בית. איזה תחומים, איזה מצבים מפגישים אתכם עם יחסית מודעות נמוכה? ואילו מצבים ותחומים יש לכם מודעות גבוהה? רגע שנייה אפשר לחשוב בעצמנו, אוקיי? כל אחד שיענה לעצמו. קדמנו? נהדר, אוקיי. אז לפי פרופסור ברוס ליפטון, שהוא אדם מאוד... תעברי מצגת, תעברי. אני עברתי, לא? תחצי על 22. לא עברת. אני ב-22. תעברי ל-22. לא, את ב-21. זה גם לא מסומן אצלי, תראי. תלחצי על זה. אני אצלי ב-22. אבל לא, זה לא מסומן. תחזרי ל-21, כאילו. הנה, עכשיו, יופי. רגע. בסדר, נלמד את זה. יופי. נלמד את זה לפעם הבאה. לא נורא, יאללה. טוב, אז רמת מודעות מורכבת יותר, גבוהה יותר, מתפתחת, החל מגיל 7, לפי פרופסור ברוס ליפטון. אוקיי? זה מתחיל מגיל 3 בדרגה, אבל מדברים מגיל 7 על זה שיש ברמת מודעות יותר ויותר ויותר גבוהה, ומשם זה ממשיך להיות יותר ויותר. אז מודעות גבוהה היא בעצם מאפשרת לנו ליצור מרחב פנימי, בו יש מקום לרצון חופשי. עכשיו המקום היחידי שיש לנו בחירה בו זה דרך המודעות, אוקיי? זאת לא מערכת אוטונומית, אוקיי? לבחור איך להתנהג בחברה, מה לעשות עם הגוף שלנו במצב מסוים. הבחירה שלנו היא לא איך לחשוב או איך להרגיש, אנחנו לא בוחרים את זה. אנחנו בוחרים מה אנחנו עושים עם הפרשנות שיש לנו, אם היא לא מצא חן בעינינו, אם היא לא משרתת אותנו. אוקיי? טוב. חנון ג'וארי, אני אעשה את זה מאוד מאוד בקצרה, זה דרך פשוט יפה להסתכל על מה ידוע ומה לא ידוע. אוקיי? זה איזשהו מודל שמאפשר בעצם לסדר את המידע. תעברי לדף הבא. תעברי ל-23. לא, אני פשוט כל פעם אעבור דרך השקופיות וזהו. אתם רואים חנון ג'וארי? מצוין. אני עושה את זה זריז חבר'ה? כן. בסדר? זה פשוט מודל שעוזר לנו לסדר מה ידוע לי ומה ידוע לאחרים ואיזה אזור, ואני רוצה לדבר בעיקר על התת מודע, כי יש תת מודע שהוא לא ידוע לי ולא ידוע לאחרים,
והרבה פעמים שמה קבורים הרבה מאוד דברים שבאמת תוקעים אותנו וחוסמים אותנו בחיים. אוקיי. אוקיי. עברתי טוב, אתם רואים? אני אעבור את פשוט... מצוין, מעולה. אוקיי. עכשיו בואו נדבר על יחסי הכוחות, אוקיי? הערכה היא שהמודע הוא עד מקסימום 5%, ושתת המודע הוא 95%. זאת אומרת שמה שנדמה לנו, שאנחנו יודעים על עצמנו, זה קצהו של קרחון, אוקיי? שהקרחון טבול ממש מתחת לפני המים, והוא לא נגיש לנו או לא ידוע לנו. יש שאומרים אגב שאנחנו עובדים עליו הרבה פחות אחוזים. אוקיי. טוב, אז תפקיד תת המודע. רואים? רואים. חבר'ה, תת המודע הוא תמיד לטובתנו. תמיד לטובתנו. והמטרה שלו זה הישרדות מיטבית. תת המודע עסוק כל הזמן בהערכת המצב, מה שאמרנו, בטוח, מסוכן או ניטרלי. המודע עסוק בעניין העושר. אוקיי, המודע הוא המקום היחידי שבו אנחנו תוהים מה מצב, איך אנחנו מרגישים, ואם טוב לנו או לא טוב לנו, עם איך שאנחנו מרגישים. תת המודע זה לא מעניין אותו. אוקיי? זאת אומרת שהיום, בעולם המפותח שבו אנחנו נמצאים, אנחנו כבר לא באמת, בואו נדבר על העולם המערבי, בסדר? אנחנו לא באמת בהישרדות כמו פעם, אנחנו לא באמת במצב שכל הזמן צריכים למצוא מחסה ואוכל, והדברים האלה הם הצרכים הבסיסיים לרובנו מובטחים. זאת אומרת שהיום הסטרס הוא מגיע מדאגות אחרות. עכשיו, הגוף והמוח הם לא מושפעים מזה שגירוי נתפס כאיום מדומה, אוקיי? אנחנו מגיבים כאילו זה איום ממשי, כאילו באמת משהו מסוכן הולך לקרות לנו. אוקיי. טוב, נדבר רגע קצת על אפיגנטיקה, בסדר? על יחסי הגומלין בין הסביבה לגנטיקה, כי דיברנו לפני שנייה על הסביבה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אז בואו נפריך רגע איזה מיתוס שחושבים שהכל גנטיקה. טוב, זה גנטי, מה זה גנטי? אוקיי. אז בואו נדבר קצת על האפיגנטיקה. אחד הספרים הכי חשובים שנכתבו על הנושא זה הביולוגיה של האמונה, היום הוא כבר פרופסור ברוס ליפטון. ספר מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד בסיסי להבנה, הוא עושה שם עבודת הסברה מעולה. אפיגנטיקה זה התהליכים שמפקחים על הגנטיקה. ה-DNA הוא פסיבי, הוא כמו דפים של ספר, זאת אומרת, שאומרים לי זה גנטי, אוקיי, מה, אז יש שם כל מיני מידע, עד שאתה לא פותח, קורא, מפרש, אוקיי, עושה עם זה משהו, אין לזה שום ערך, אוקיי, זאת אומרת, מה שחשוב זה איך אנחנו מאפשרים ל-DNA לבוא לידי ביטוי או לא. ומי שמשפל, מי שבעצם גורם לפעולה הזאת של הביטוי הגנטי, זה הסביבה הפנימית של התא, הסביבה הכימית של התא. אוקיי? והסביבה הזאת כל הזמן מושפעת מתקשורת בין תאי הגוף, ספציפית הוא מדבר על קרום התא. אז אני מקווה שזה רגע ברור, כי הרבה אנשים מתפרצים להם דברים באמצע החיים. אז למה זה התפרץ דווקא אז? למה זה קרה דווקא אז? בסדר, גם אם המידע הגנטי היה, משהו קרה שם שנתן את הטריגר למידע הגנטי לבוא לידי ביטוי. אוקיי? אוקיי, אז אפיגנטיקה מורכבת ממנגנונים שהם לא מודעים לגמרי, וגורם מאוד מאוד חשוב שקובע את הסביבה הפנימית של התא, הסביבה הכימית, זה התודעה של האדם. מחשבות, הרגשות, האמונות, התפיסות. וסטרס הוא גורם מרכזי במדדי הסביבה הפנימית, הסוכר בדם, קצב לב, הזיעה, וכל ההשלכות שלו לאורך זמן. תכף נדבר על זה. אוקיי. סטרס, מה זה? מפה של תגובות גופניות שבסוף יש לנו עלייה של הורמונים כמו קורטיזול, אדרנלין, קורטיקוטרופין. טוב, אז מה זה ההבדל בין סטרס חיובי לסטרס שלילי? האם מישהו אי פעם חשב שיכול להיות סטרס חיובי? אז יש. אז מה ההבדל? זה קשור רק לפרשנות שלנו, לאותות הפנימיים של הגוף, אוקיי? האם זה יהיה איום או אתגר? הגירוי הזה, הדבר הזה שעומד לפנינו,
האם אנחנו מרגישים שאנחנו מסוגלים להתמודד איתו או לא מסוגלים, מאמינים או לא מאמינים. אז כשאנחנו לא מאמינים או מאוד חוששים, זה סטרס שלילי, זה נקרא דיסטרס. רגע אחד, אוקיי, אנחנו בסטרס השלילי. כאשר יש עלייה בהורמון הקורטיזול, אוקיי, אז יש לנו גוף שמייצר יותר גלוקוז, רמות סוכר יותר גבוהות, לחץ דם יותר גבוה. חבר'ה, לאורך זמן זה מסוכן לנו, אוקיי? נדודי שינה, תסמונת שעייפות כרונית, בעיות בריכוז, ירידה במסת שריר, עלייה בשומן, ועוד, ודיכאון, ועוד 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 מחלות. היום חושבים שהגורם מספר 1 לרוב המחלות זה סטרס. אז בוא נראה איך מטפלים בזה. אוקיי, אז אנחנו מדברים על סטרס חיובי, גם אאוסטרס, שזה התגובה החיובית הקוגניטיבית לסטרס שהוא בריא, שנותן לנו תחושה של הגשמה או סיפוק או תחושה חיובית אחרת. וזה שמאיר אותנו בבוקר, וזה שנותן לנו כוח לעשייה, מניע את החיים. גם התרגשות יכולה להיכנס לתוך סטרס חיובי. אז אנחנו חיים עם מערכת עצבים קדומה, אוקיי? בעולם חדש. לפי דוקטור דני נווה, שהוא אנתרופולוג מאוד מעניין, הוא אומר ששורשי הסטרס זה כשעברנו מצעדים לקטים, מהרובד המיידי של המציאות, להיות, והמהפכה החקלאית. להיות חקלאי. להיות במקום אחד, לשתול, לזרוע, ולקוות שיהיה לנו יבול, להתחיל לדאוג למשהו שיקרה בעתיד. עכשיו, האבולוציה האיטית הרבה יותר מהשינויים באופי חיי האדם. החיים של בני אדם השתנו דרסטית, בצורה שקשה בכלל להסתכל ולהבין על השינויים, איך הם משתנים תוך שנים ספורות, גם בשנים האחרונות. אוקיי? אבל אנחנו עדיין חיים עם מערכת עצבים, שהיא שומרת לנו את המידע הקדמוני. אוקיי? אז מערכות הגוף לא השתנו, כמו החיים. אוקיי? אז יש לנו חיים מודרניים תחת קונפליקטים. אוקיי? אז המתח היומיומי, הוא נובע הסטרס היומיומי, נובע ממצבים פנימיים וחיצוניים, והם יש לנו קונפליקט. אז אמרנו, קונפליקט זה פרשנות של מה שרצוי, פחות מה שמצוי, או מה שאני מבקש לעצמי לבין מה שאני מקבל. ורוב הקונפליקטים הם לא מודעים, והם נוצרו מזמן העוברות, דרך שנות הילדות, עד שהתפתחה מודעות מספקת, ואולי, מאז אולי, התחיל להיות שינוי, אבל גם אז, חבר'ה, זה כל החיים. כל החיים תגלה את הקונפליקט הבא שאתה חווה. ויש קונפליקטים שהם פרטיים, שקשורים לחיים של הבן אדם, ויש קונפליקטים שהם קולקטיביים, של עמים, של כל בני האדם. אוקיי. טוב, אז, מתח שלילי. אוקיי? קיבלתי פחות מה שאני רוצה, אני במינוס. אוקיי? מתח ניטרלי או מתח אפס אומר שאין כזה פער או שלא הייתה ציפייה בכלל. אוקיי? מתח חיובי או לא מתח חיובי, אפשר לקרוא לזה עודף אנרגטי, איזושהי תחושה של רווחה או התעלות או רוגע, well-being חיובי. וזה כמובן מאוד משפיע מהתפיסה האישית של אדם, מהו שפע. אוקיי? אני לא נכנסת לזה, כל דבר פה אפשר להעריך ולהעריך. אני רק רוצה לדבר על העיקרון. חבר'ה, הרפואה הגרמנית החדשה, שוב עוד זרם שמאוד מאוד חשוב להכיר. לפי המודל הרפואי המסורתי, שיש סימפטומים, חבר'ה, מה קרה לגוף? משהו לא בסדר. הוא התקלקל, משהו לא תקין. אוקיי? לפי הרפואה הגרמנית החדשה, זה לא נכון. תפקיד הסימפטומים הוא להסב את תשומת הלב שלנו, את המודעות שלנו, למה יש בשורש של הסימפטומים, או של ההתנהגות שלנו. מה יהיה שם שדורש את תשומת הלב שלנו. דוקטור המר, שהוא זה שמייסד הרפואה הגרמנית החדשה, חוקר אם אני לא טועה כבר 30 שנה, יש לו מחקרים לגמרי מתוקפים מדעיים, מדבר על זה שסימפטומים מגיעים כחלק מתוכנית ביולוגית להבראת הגוף. רק שנייה.
או במילים אחרות, אולי אנחנו חווים משהו שהוא לא נעים לנו, אבל הוא מאוד מועיל לנו. הוא בא לשרת אותנו, הוא בא לעזור לנו להתפתח. אוקיי. חבר'ה, אנחנו נעבור מאוד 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 בקצרה, ונכיר רגע את איריס בת שלמה, כי מפה אנחנו הולכים להכיר עכשיו את שיטת מאסטר טאפינג. אז איריס, את רוצה דקה להציג את עצמך? יפעת, דילגת למצגת 35. קפץ לך. ועכשיו? זה 36, אבל דילגת ל-35. מעולה, מצוין. אוקיי. איריס, אהובה. יפעת, אז תשחררי את השיתוף מסך, ואז בדיוק, שנראה את כולם. אז מה את רוצה שאני אעשה, יפעת? תציגי את עצמך, איריס, כי את כזאת חשובה. אוקיי, אז אני אציג את עצמי בקצרה, שאני איריס בת שלמה, אני באה מהרקע, בעיקר אם אני מדברת על רקע שקשור ספציפית למאסטר טאפינג, אז אני באה עם הרקע של EFT, אני לימדתי EFT וטיפלתי ב-EFT הרבה שנים, למדתי קינסיולוגיה וגם רפואה חדשה וריקול הילינג, ועוד כל מיני שיטות, אבל מהארבע האלה שהזכרתי, ייצרתי איזושהי שיטה שזה המאסטר טאפינג. שאני ארחיב עליה? אין צורך לזה. אני הולכת עכשיו לדבר על הרגליים ועל כל מה של... כן, כן, אני לא הולכת לדבר על זה. רק ספרת שמזה הגעתי לזה, זה לא נחת מהשמיים, מה שחשוב לי להגיד, שלא לדבר על השיטה, כי את זה יפעת תעשה ואפילו יותר טוב ממני, אלא על הפאשן שהיה לי ליצור שיטה שהיא פשוטה מאוד, שקל ליישם אותה, שקל גם ללמד אותה, ושהיא מדויקת, ושהיא, זאת אומרת, הרגשתי שיש לי את היכולת, כי יש המון שיטות נפלאות, אני בעצמי למדתי מלא שיטות נפלאות, אבל הדברים, חלק מהשיטות היו די מורכבות ומסובכות, ואנחנו לומדים הרבה כלים שאנחנו לא משתמשים בהם, והפאשן שלי היה ליצור את השיטה הזאת שכל אחד יכול. כן, זאת אומרת, יש פה גם שיטה שהיא פשוטה, ויש פה גם שיטה שיש שיטה ללמד אותה בצורה פשוטה, ואז גם קל פשוט להשתמש. טוב. מה שנקרא, ערך הפשטות זה איריס. מעולה, אז יאללה, אני רצה קצת על המאסטר טאפינג, שיהיה לנו בהצלחה עם שיתוף מסך. הופה. יש? אודות איריס בת שלמה? רגע, אני רק רוצה להגיד שבתמונה הזאת אני הרבה יותר צעירה מאשר עכשיו, אז תסלחו לי. יפעת לא לקחה תמונה מעודכנת. יפה תמיד בעיניי. תמיד את מקסימה. משהו, אין עליי איריס, אין על איריס בעולם. טוב חבר'ה, יאללה, אני רצה. כדי שיהיה לנו זמן לטיפול הקבוצתי, שזה החוויה ואני רוצה שתחוו מאסטר טאפינג. הנחות היסוד של שיטת מאסטר טאפינג, קונפליקטים רגשיים בתת המודע, הם המקור הם המקור למחלות גוף ונפש. איברי הגוף הם שלוחות של המוח ומגיבים לסוג המחשבות והרגשות שלנו, דהיינו תודעה. תודעה לא מאוזנת יוצרת חסימה אנרגטית. דיברתי על זה קודם, אני חוזרת על זה כדי שיהיה ברור. מהחסימה האנרגטית לאורך זמן או לא, זה יכול להיות גם מיידית, נוצרים סימפטומים, אוקיי, של מחלות, או גם לקויות, דברים שמגיעים אלינו לקליניקה, או אמונות ותפיסות מגבילות, או פשוט רגשות שליליים חזקים, או כל דבר בקיצור שמראה לנו את החיים. יש פה ציטוט שלקח לי 6 שנים להבין. כל הדברים בעולם הפיזי עשויים מאטומים. אטומים עשויים מאנרגיה, ואנרגיה עשויה מתודעה. זה בסדר לא להבין את זה? רק שנבין את החיבור הזה, שתודעה יוצרת מציאות פנימית שמשתקפת במציאות החיצונית. זאת אומרת, אין מציאות אובייקטיבית. אין. רק סובייקטיבית. אז בוא ניקח את מודל אפרת שהוא כל כך פשוט חכם. ונכניס רק את האנרגיה כי שכחו את זה שם כנראה. כי אמרנו שהאנרגיה נמצאת במערכת העצבים כל הזמן. אז היה לנו אירוע. היה לנו פרשנות על האירוע.
בהתאם לפרשנות הרמה האנרגטית. פרשנות של פלזנט, משהו רצוי, חיובי, האנרגיה עולה. בהתאם לכך הרגש, בהתאם לכך התגובה. פרשנות שלילית, unpleasant, האנרגיה יורדת. בהתאם לכך רגשות, שאנחנו קוראים להם רגשות שליליים, חבר'ה, אין דבר כזה רגשות שליליים. יש רגשות שנכווים בצורה שלילית, אבל בשביל השפה נגיד רגשות שליליים, ובהתאם לזה גם תגובה, שהיא מקוטלגת אצלנו כשלילית. אוקיי? חבר'ה, בניטרלי לא קורה משהו יותר מדי, סדר תזוזתי. אין לנו מציאות אובייקטיבית, הכל סובייקטיבי, הפרשנות היא לפי מסננים אישיים וסלקטיביים, כלומר, יכול להיות אותו אירוע, קבוצה של אנשים, כולם נחשפים לאותו אירוע, כל אחד פרשנות אחרת, כל אחד רגש אחר, כל אחד תגובה אחרת, אנחנו חווים את זה יום יום, אוקיי? ובמאסטר טאפינג מאוד חשוב עיקרון הספציפיות, בגלל זה כשעשינו את הפוקוסינג בהתחלה, ביקשתי שתהיו כמה שיותר ספציפיים, כי ככה אנחנו יכולים להגיע לשורש, שבסופו של דבר ייתן לנו את התוצאה הכי גלובלית. אנחנו הולכים לדבר שיצר המון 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 דברים אחרים. אוקיי? אז זה העיקרון שלנו במאסטר טאפינג. כל המידע נמצא במוח, בגוף ובשדה האנרגטי שכולנו חלק ממנו. כל אירוע קטן או גדול נרשם ומתועד בסדר כרונולוגי, הוא משפיע עלינו במודע ושלא במודע. אוקיי. יש קיומה של, זה הכל חלק מההנחות היסוד, בסדר? יש אינטליגנציה גדולה, כל יכולה, תודה, קולקטיבית אם תרצו, יודעת כל אינסופית, קוראים לה מאסטר אינטליג'נס, בגלל זה קוראים לה מאסטר טאפינג, אף אחד מאיתנו לא מאסטר, זה מאסטר אינטליג'נס, אוקיי? וכולנו מחוברים ברשת אנרגטית אחת, שאפשר להרגיש אותה, אפשר לראות אותה. אני חושבת שהדבר הכי חזק זה שאנחנו פוגשים מישהו בפעם הראשונה, מרגישים מאוד מאוד חזק את האנרגיה שלו, או את החיבור האנרגטי בינינו. אוקיי. טוב, כבר אמרתי, אבל למה לא אגיד שוב, תת המודע 95%, אוקיי, מהתפקודים שלנו לעומת המודעות או המודע, שזה 5%. חבר'ה, למה לא ללכת לתת המודע אם הוא השליט? הוא המנהיג הגדול. שם יש את הפוטנציאל לשינוי מהיר. אוקיי? המחשבות, הרגשות, התחושות של הגוף, הם זקוקים להכרה מלאה. וכשאנחנו שולפים אותם מתת המודע ונותנים להם את המקום הזה, המוח יכול לשחרר את האחיזה מהבעיה, מהקונפליקט, והגוף יכול להתחיל לשחרר גם את הסימפטומים בהתאם. תנאי הכרחי, יושרה מלאה והיעדר מניפולציות. אנחנו לא עושים מאסטר טאפינג כדי שייצא תוצאה מסוימת שהיא לטובתנו, לא. כשאנחנו עושים מאסטר טאפינג זה טובתו הגבוהה והנעלה ביותר, של מי שזה לא יהיה, שאנחנו מטפלים בו, ואם זה לנו, אנחנו לא יודעים מה התוצאה. ואני לא הולכת לפגוע, לא, בכלל לא הכיוון שלנו, בסדר? אוקיי. טוב, שיטה ייחודית. גישת גוף נפש, מיינד בודי, יש התייחסות מאוד רצינית לגוף. יש לנו את הביוטנסור או את המטוטלת, אני מיד אדבר על זה, למי שלא מכיר. באמצעות הביוטנסור או המטוטלת, אנחנו מגיעים לתודעה, למקור שהתודעה לא מאוזנת. לפעמים הדברים לא ברורים, ואפילו מוזרים מאוד, זה לא משנה. עדיין אנחנו יכולים לרפא ולנקות מהשורש. גם אם המטופל מסתיר מידע או לא רוצה לחשוף מידע או כל מיני דברים שגם אני לא רוצה לדעת, אנחנו עדיין יכולים לטפל באותה יעילות, שזה דבר ענק, אם תחשבו על זה רק על המשפט הזה. אז מה ייחודי עוד? יש לנו, היא עובדת מאוד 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 מהר, אוקיי? יותר משיטות מובילות אחרות במחקרים השוואתיים, אוקיי? EFT בדיכאון, ב-PTSD היא עובדת יותר מהר, מ-CBT, EMDR, היו כל מיני מחקרים השוואתיים. יש עדויות לשינוי מוחי שנשמר, זאת אומרת גם שנה אחרי זה רואים, בסדר? שההדמיות המוחיות מראות שהמוח לא השתנה בחזרה, אלא שמר על שינוי שהוא מיטיב עם הגוף והנפש. יש מה שנקרא הטבות נלוות, זאת אומרת שאתה עושה טאפינג גם עם מישהו אחר, על הבעיות שלו, זה פותר גם דברים אצלך. ויש מה שנקרא סורוגייט טאפינג או טיפול מרחוק, שזה אומר שאפשר לטפל בכל אדם, חיה, חי, צומח, דומם, זה לא משנה, ולהיטיב עמו. זאת אומרת, אני יכולה לטפל בילדים שלי, אני עושה את זה יום יום, אני יכולה לטפל עם הורים בילדים שלהם,
לא עלינו אנשים מאושפזים, אנשים פצועים, אפשר לטפל בהם. חבר'ה, אפשר לטפל בכל אדם, וזה לא משנה איפה הוא נמצא בעולם. זה לא דבר אדיר, זה מדהים. אז למה זה עוזר, חבר'ה? למה זה לא? זה עוזר להכל, אבל כשאומרים שזה עוזר להכל זה נשמע לא רציני, נכון? אז זה נכון למתח וחרדה, טיפול בטראומה ו-PTSD, שינוי אמונות ותפיסות מגבילות, תזכרו כמה זה קריטי לפיתוח חוסן נפשי. כל מיני התנגדויות בתהליכים טיפוליים, שמי שמטפל, נקרא לזה קונבנציונלי, קלינאי תקשורת, מרפאים בעיסוק, אתה כל הזמן עוסק בהתנגדויות, ולפעמים אתה צריך לטפל בעצמך קודם כל. אז יש לך דרך. יחסים ותקשורת, סימפטומים פיזיולוגיים. אוקיי. חבר'ה, אני רצה על זה. בסדר? כי אני ממש... יש 3 רגליים למאסטר טאפינג, אוקיי? ה-EFT, Emotional Freedom Technique, הקינסיולוגיה, שזה קשור לביוטנסור, והקונספט הזה של קונפליקטים שהם גוף נפש. אז EFT זה התערבות קצרה, מקורית, יש אלמנטים של חשיפה, exposure, זאת אומרת אנחנו לוקחים את האירוע, לוקחים את הדבר, לוקחים מה שזה לא יהיה שמפריע לנו, יש שם את החלק של הקוגניציה, התפיסה, מחשבה, האמונה שמשתנה, ויש גירוי סומטי, זאת אומרת אנחנו נותנים לעצמנו, הטאפינג זה תפיחות על הגוף. עכשיו זה לכל מי שחשוב לו evidence based, תקשיבו טוב, EFT עומד בקריטריונים של הארגון הפסיכולוגי האמריקאי APA לטיפולים בעלי תיקוף אמפירי, אוקיי? לכמה מצבים פסיכולוגיים, כולל חרדה, דיכאון, פוביות, PTSD. אוקיי, חשוב מאוד. כי אין הרבה שיטות שנראות שעובדות גוף נפש והן מתוקפות. אוקיי, זה חלק מהפסיכולוגיה האנרגטית. נכון לשנת 2019 היו יותר מ100 עבודות מחקר שהתפתחו, שהם פורסמו בז'ורנלים מאוד רציניים. זה ספר שנקרא The Science Behind Tapping, כל המחקרים עד 2019 הם שם. דוקטור פטה סטפלטון היא פסיכולוגית שכבר 25 שנה מטפלת וחוקרת עם EFT, עושה עבודה מדהימה, ספר מאוד מעניין. טוב, אז הטאפינג זה לפי המרידיאנים, הנתיבים האנרגטיים הרפואה הסינית. מי שלא מבין מה שאמרתי זה לא משנה, הגוף שלנו מרושת בנתיבים אנרגטיים, אוקיי? ויש לנו נקודות שבעצם להם אנחנו יכולים להתערב במערכת האנרגטית שלנו, אוקיי? אז יש נקודות שהם נבחרו לצורך הטאפינג. איך זה עובד על גוף נפש? חבר'ה, זה מתערב באמיגדלה, שהיא חלק מהמערכת הלימבית, חלק מאוד חשוב, שאחראי בעיקר הרבה על איום ופחד, היא משפיעה על ההיפוקמפוס, וזה ככה אנחנו בעצם מתערבים בפרשנות, אם דבר מסוים נתפס כאיום או לא. מוריד רמות קורטיזול, משנה פעילות מוחית, משנה גם מדדים אפיגנטיים, וגם את זרימת הדם. בסיכום המחקרים זה כל האוכלוסיות שבהם נערכו מחקרים עם טיפול EFT, אתם יכולים להסתכל, זה המון אוכלוסיות, ויש גם המון אוכלוסיות שעוד נחקרו מאז, ההפרעות והמצבים שנחקרו. אני סימנתי באדום מה שרלוונטי לקלינאי תקשורת, כי אני יודעת מה רלוונטי לקלינאי תקשורת, אז שיסלחו לי שאר המטפלים, שבטח יכולים למצוא את עצמם פה בעוד מצבים. אז אפשר רגע לראות שזה חרדה וחרדת דיבור ו-OCD וטראומה כללית ו-PTSD, חבר'ה, כל מיני דברים באמת קשים לטיפול, EFT עושה עבודה מצוינת, נקודת למידה. אוקיי, אני מתקדמת. רק לגבי טיפול מרחוק, יש רק מחקר סקירה אחד שזה נחשב מבחינה מחקרית לא ראיה חזקה, אבל זה מה יש, של 100 דיווחים שונים על זה שהיה טיפול מרחוק של EFT והטבה משמעותית. אני עשה את המחקר הפרטי שלי כבר 6 שנים, לא קרה לי פעם אחת שעשיתי טיפול מרחוק ולא היה אפקט. לא תמיד אחרי פעם אחת שמו לב לאפקט, לפעמים צריך להתמיד, אבל אין דבר כזה שעושים מאסטר טאפינג ואין איזשהו אפקט, okay? אפילו אם הוא מינור, תלוי במצב. זאת אומרת שאנחנו יכולים לטפל, כמו שאמרתי קודם, גם מישהו שהוא לא נוכח בילדים צעירים וכולי. אוקיי, אני לא נכנס, השאלה לגבי אישור מטיפול מרחוק, יש פשוט שיטות אחרות שכן דורשות כמו תטא הילינג.
למה אם אני הולכת לעשות טוב אני צריכה לקבל אישור? בשביל מה? ותמיד אנחנו פועלים לטובתו הגבוהה. זו הגישה שלי. אם מישהו מרגיש צורך לבקש אישור, שיבקש. אוקיי. איך זה עובד? מה ההסבר המדעי לדבר המוזר הזה? אז פיזיקה קוונטית, אני כבר אומרת מראש, זה תחום שמתפצל לפיזיקאים שהם בפיזיקה קוונטית שחושבים ומאמינים שזה הדבר הכי חשוב בעולם, לבין פיזיקאים אחרים שיגידו זה מאוד חשוב ברמת הננו, ברמת האטום או ברמת באמת, אבל ברגע שאנחנו עוברים מימדים זה חסר משמעות, זה כבר לא משנה. אז אני רק מציגה את זה שתדעו שיש את הפילוג הזה. אז אלה שכן מדברים על זה שזה הבסיס להכל, אני לא מדברת עכשיו מה זה פיזיקה קוונטית, רק נדבר על המושג אינטרגמנט, שזירה, שזה אומר ששני חלקים או שני חלקיקים שבמקור היו מחוברים, הופרדו מאותו מקור, הם לעולם מחוברים יחד, משפיעים זה על זה. עכשיו אפשר להתווכח מה המקור שלנו, אבל אי אפשר להתווכח על זה שאנחנו ממקור אחד, כל בני האדם. אוקיי? ואני חושבת אפשר להגיד שזו עובדה, אין עליה עוררין. אוקיי? אז כרגע המחקרים שיש שמציגים נעילה קוונטית, זאת אומרת חלק אחד שנמצא בארצות הברית, חלק אחד ביפן, עושים מניפולציה ורואים שהם זזים ביחד. בסדר, זה עדיין התחלה של מחקרים כאלה, אבל זה כבר קיים. אוקיי? שזה מטורף. תחשבו על מה אני אומר לכם, זה מטורף. טוב, אני אמשיך עם ההתלהבות שלי, מישהו מתלהב, אני שמחה. טוב, אז יאללה, אוכלוסיות יעד לטיפול, במי אפשר לטפל? בכולם, בכולם, בגיל הרך, אוקיי, דרך ההורה, בהורה אחר, באנשים שלא נמצאים, בגננת, במורה, ואני לא יודעת במי שאתם רוצים. טיפול ישיר, אני עושה מכיתה ב' ג', כי צריך שיח רגשי וצריך בכל זאת ילד שיכול לדבר על מחשבות ורגשות שלו, וגם להתמודד עם משהו שקשה לו. מתבגרים, מבוגרים, מדריכות הורים, טיפולים קבוצתיים, רלוונטי להכל. טוב, ביוטנסון. אילו היינו באותו חדר, הייתי עושה לכם בדיקת שריר, בקצרה מה שזה אומר, זה שלוחצים על שריר, נגיד ניקח את הבדיקת שריר הזאת, או אנחנו אומרים לעצמנו להגיד כן, להרגיש כן, לבוא בכן, ורואים את מידת החוזק בהתנגדות, ואחרי זה להגיד לא, ולהרגיש את הלא, ולהרגיש את זה שאנחנו באים בלא, ושוב פעם, אוקיי, מישהו בודק את מידת ההתנגדות, ומה ששמים לב זה שקשה יותר להתנגד. או שהיד ממש יורדת, או שהיא נופלת, או שפשוט אנחנו צריכים להשקיע יותר אנרגיה כדי להתנגד. אז את העיקרון הזה לקחנו, ובסוף במקום ללחוץ 1000 פעמים בטיפול, פיתחו את המטוטלת או את הביוטנסור, אוקיי? כן, לא, כן, אני רוצה לבדוק. אוקיי, אז מה זה אומר? אני מחזיקה את זה, ואני יש לי הסכמה, אוקיי? זה תנועות רצוניות לא מודעות, אני לא יודעת מתי זה יהיה כן ולא, אני רק יודעת שהחלטתי במוח שלי מה זה כן ומה זה לא. וזה, עם זה אנחנו עובדים כל הטיפול, ואנחנו נעשה תכף את הדגמה ותראו. ובעזרת התשאול הזה של כן ולא, דרך תת המודע שלנו, דרך תגובות של השרירים שלנו, הרמה האנרגטית שלנו, אנחנו יכולים לעשות תשאולים ולהגיע למידע שבחיים לא היינו מגיעים אליו. תאמינו לי, גם אני בתור מטופלת וגם בתור מטפלת, כל פעם בהלם ממה שאנחנו יכולים לגלות, וכמה זה נכון ומדויק וכמה זה משנה את החיים. ומאוד מאוד חשוב פה רגע לומר משהו, לרוב אין קשר בין תת המודע למודע. אוקיי, הרציונל או הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, הוא אפילו מרחיק אותנו, באמת למצוא פתרון. אוקיי. טוב, בשעה טובה ומוצלחת. אני יוצאת מפה. אוקיי, טוב, אז קודם כל הגענו עד הלום, כל הכבוד לנו. אנחנו עושים עכשיו כולנו ביחד את האיזון האנרגטי. כל אחד, לאחר מכן, בוחר לעצמו את הנושא לטיפול הקבוצתי. נושא כמה שיותר משמעותי, כמה שיותר ספציפי. אוקיי? למשל, אם יש כאב בגוף, עדיף לא כרוני, כן? אבל אם זה כרוני בסדר. קחו משהו כרוני ותצפו לשינוי שהוא לא עכשיו וואו גדול. או משהו שמטריד אותנו. תרדה אבל קטנה עכשיו. או משהו שעלה מההתמקדות, מהפוקוסינג בהתחלה. זה יכול להיות מחשבה, רגש, תחושה גופנית. אירוע שקרה, אבל לקחת ממנו משהו מאוד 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 ספציפי. אוקיי?
מאוד ספציפי, או איך הרגשתי, או דימוי איך זה היה עבורי. בסדר? למשל, אם היה לי עכשיו ויכוח והרגשתי שזה כמו לדבר לקיר, אז לקחת את הכמו לדבר לקיר, ואיזה עוצמת מתח יש לי על זה, או חרדה, או פחד, או עצבים, או אני לא יודעת מה. בסדר? שימו מדדים ספציפיים. אוקיי, אז בואו אתם יודעים מה, נתחיל בזה שכל אחד ירשום לעצמו את הנושא. קחו דקה. בסדר? איריס, האם אחרי שתכתבי את רוצה לתת את הדוגמה שלך? כי את בטוח תבחרי נושא שהוא משמעותי וספציפי ודוגמה טובה. תוכלי לעשות את זה? רק בשביל הדוגמה שלנו? לתת דוגמה על נושא שאני אעבוד עליו? שלך, כן. אם את רוצה לשתף, כאילו, רק בשביל שיהיה לנו... אם בא לך, כמובן. כן, בטח. עכשיו? יאללה, תני לנו. כן, בטח, בזה הרגע, כמובן. כן, אוקיי. הנושא שבדיוק התכוונתי לכתוב זה חרדה מאוד גדולה לאחיין שלי שנמצא בעזה, ושאתמול ילד בן 20 וחצי, ואתמול במסגרת כל האסונות שקרו, אז שלושת המפקדים הישירים שלו, הוא בצנחנים, ושלושת המפקדים הישירים שלו נהרגו. ואלוהים יודע פשוט מה קורה איתו עכשיו, הוא ממשיך בלחימה עם האסון הזה, זה לחץ, בהבנה שלי את הנפש של האדם, אני אפילו לא מצליחה לדמיין איך ממשיכים להילחם, עכשיו הוא בעצם מבחינתי בסכנה עוד יותר גדולה בגלל המצב הנפשי שלו. אז זה היה הנושא שזה רמה של חרדה 10. אוקיי. רק דקה, אני פשוט רוצה רגע לסדר פה משהו. בסדר גמור, אז כל אחד בבקשה לקחת דקה, לכתוב, להיות מחוברים לזה. אני פשוט... רק מכינה משהו. אם יש מישהו שנתקע ולא מצליח, לא לקחת את זה קשה. לקחת משהו, פיצקי, שהייתם רוצים לטפל בו. אוקיי, אז יש לנו נושא. אנחנו הולכים לעשות סבבים קבוצתיים. אני אפתח את האפליקציה של המאסטר טאפינג, אני אומרת לכם מה אני הולכת לעשות כדי שתבינו. אנחנו בעצם הולכים למצוא את האיבר בגוף, שמשותף לכולנו, לכל אחד מהנושאים. זה מה שמשותף לכולנו כרגע. נדבר על מה הקונפליקט גוף נפש שלו, זאת אומרת, למה הוא מגיב כרגע. נמצא רגש, שאני לא יודעת איך הוא יהיה, אם הוא יהיה מה שנקרא בצד החיובי או בצד השלילי שלו, זאת אומרת, נגיד תקשורתית או לא תקשורתית, זה גם לא משנה, תת המודע יודע. נעשה טאפינג ביחד, וככה נעשה לנו סבבים. בסדר? אוקיי. האם כולם רואים את האפליקציה של המאסטר טאפינג? כן, יפה מאוד. פאר היצירה של איריס. אוקיי. אז אנחנו הולכים לעברי הגוף. אז אנחנו בודקים, אוקיי? האם אנחנו, כל הגוף עליון אמצעי, פלג גוף תחתון, ואנחנו נפתח את פלג גוף התחתון, אני עושה הכל עם הביוטנסור, חבר'ה, הכן והלא. זה כן וזה לא, זה כמו הראש, כן ולא. אני לא יודעת מה התשובה, אני לא מנחה את זה, להפך, אני עוד יותר אומרת לעצמי, אני לא בודקת את עצמי כרגע, אני גם חלק מפה, אבל אני בודקת את כולנו כרגע, אוקיי. יפעת, סליחה רגע. בטח. רק תרימי את היד קצת יותר, שנראה את הביוטן, זאת אומרת שנראה אותך, את התנועה. בוודאי. תודה על זה. אני אנסה לעשות את זה. בסדר. אוקיי. אז יש לנו 9 איברים, תמיד חותכים בחצי, פחות או יותר, אין חצי, אז נעשה עד 5. רואים? לא. אוקיי? לא רואים את הביוטנסור? רגע, סליחה, אני... אדפטציה טובה, טובה? נגיד, לא נקבל 10 בעניין הטכני פה, לא נורא. אוקיי, רואים יותר טוב? עד 7, 8, 9. רגליים. אוקיי. נראה שזה חתוך למטה, לא נורא. אוקיי. האם זה שתי הרגליים כאיבר אחד? לא. אז אנחנו פותחים פה, יש לנו
31, 31 איברים. בסדר? אז אנחנו עדיין. 15, לא. עד 23, לא. אוקיי, רגע דקה. טוב, קלטתי שלא עשינו איזון אנרגטי. כן, לא, כן. אוקיי, אנחנו מאוזנים. אני אעצור פה, כי חלק מלהתחיל טיפול מאסטר טאפינג זה להיות מאוזן אנרגטי. אז סליחה על זה, בואו נעשה איזון אנרגטי. בסדר? אפילו שאנחנו מאוזנים, כדי שתבינו מה זה. אנחנו מפגישים את סוף המרידיאן של מי הדק, או נקודה מאוד חשובה במי הדק, זה כמו הרקה, ותופכים ביחד. יופי. בואו נשפשף קצת ידיים, בואו נרים קצת החום. יאללה, מעולה. החלק הזה הוא חלק כדי להביא את הקשב שלנו, את המיקוד שלנו לכאן, על העצם מאחורי האוזן, עצם המסטואיד, נא לשפשף קצת, אם זה לא נעים, לא בכוח. אוקיי? זה אמור להיות נעים. ולעשות את כל... שכחת את החלק הזה. לא, אני עושה את המקוצר. אני תמיד עושה מקוצר. כי אני בחורה מקוצרת. אוקיי, קדימה. אז, תדע קצת עם האוזניים, ומסיימים את כל זה עם מים, שלוק מים, ואם מישהו מרגיש מיובש, להגדיל לעשות ולשתות הרבה. אוקיי. ככה מתחילים. אוקיי. כן, לא, כן. אוקיי, אז יש לנו 31 תתי איברים ברגליים, בואו נראה מה יש שם. עד 15, עד 25, עד 28, 29, 28. שיער הרגליים, אוקיי? אז בואו נראה. האם זה שתי הרגליים? לא. בסדר? ימין, שמאל. אז אנחנו בשיער ברגליים, שזה איבר תמיד משעשע בעיניי, ברגל שמאל. אוקיי? אז בואו נלך ונבדוק מה העניין. בסדר? יש לנו פה אפשרויות. למה קיבלנו את זה? אז בואו נראה, אוקיי, אם זה באובדן שיער, כן, לא כן. יש כאן משהו ממש מדויק. בואו נעשה את הכי קרוב. בסדר? הכי קרוב. אובדן שיער לא. שיעור יתר באופן כללי? כן. 1, 2, 3. האם זה להרחיק ממני משהו? חבר'ה, זה לאו דווקא. האם זה קשור לגברים ונשים בהכרח? לא. להרחיק ממני משהו. אוקיי? האם אצל כולם זה באותו... לא. זאת אומרת שיכול להיות שאני רוצה להתרחק ממשהו, או שאני רוצה להרחיק ממני משהו. חבר'ה, זה יכול להיות גם רגש. זה לא חייב להיות דבר. יכול להיות שאני במרחק משהו בתוכי, שיש לי חלקים שאני רוצה שהם לא ייפגשו. אוקיי? עכשיו אנחנו על זה, על המשמעות, זה הקונפליקט. בסדר? שאני רוצה להרחיק ממני משהו, ואני לא יכול, אני לא מצליח. אוקיי? אז עכשיו אנחנו הולכים רק לרגשות. אני לא מסבך את העניינים, אני הולכת לרגשות, יש לנו 6 עמודים. אוקיי. עד 3, לא. 4. בסדר? אנחנו לוקחים את עמוד 4. רואים טוב? רואים היטב? בסדר. יפה. אז יש לנו 5 טורים. א' עד ג', לא. ד'. בסדר? יש לנו 18 רגשות. עד 19, שימו לב כמה אני יפה. עד 9, לא. עד 15, 16, טור ד' 16, קסום, ההפך מקסום. האם זה משותף לכולם? כן. האם קסום זה מדויק? לא, זה כאילו אי אפשר לעשות קסמים, זה הכוונה חבר'ה. אין קסמים בעולם, אין אוקוס פוקוס, הדבר הזה יסתדר מעצמו. כן, לא כן. אני רוצה לדעת אם זה מדויק פה, חבר'ה זה מדויק לכולם בצורה כזו או אחרת. אני מבקשת מכל אחד לבדוק ביחס לנושא שלו, לקונפליקט שלו, האם הוא מבין איך זה מתלבש אצלו על הדברים. לא צריך להגיב כרגע, רק אני רוצה שתחברו. בסדר? אני רואה שקלרי עפה, נהדר. האם יש פה עוד תגובות נלהבות? יופי, פחות או יותר. חנה לא, את לא נראית משוכנעת, בסדר גמור. טוב, לא נורא.
חבר'ה, אמרנו שאנחנו בתת מודע, תת מודע, כשמו כן הוא, לא ידוע. רגע, אבל זה לא קסום, נכון? לא קסום, אין לא קסום. קסמים. שאף אחד פה לא יחיה בסרט, אין קסמים. אוקיי, יפה מאוד. ממש קצת הקשר, ממש. מצוין, מצוין. זה תענוג שאנחנו מבינים, וזה לא הכרחי. אז אנחנו עכשיו, נקודת הטאפינג שלנו היא בחלק הפנימי של הרגל. אני רגע סוגרת כאן. טוב, אני אדגים לכם את זה, נראה לי זה... דקה אחת. חבל שסגרתי את איברי הגוף קודם. הנה, ברוך השם. האם אתם רואים את הסרטוט, מבינים? שזה החלק הפנימי, החלק הפנימי של הברך? יפה. 4 אצבעות, 2 אצבעות, תחליטו כמה. כולן בסדר, אבל להשתמש. אוקיי? ועם הרבה כוונה. אוקיי? ההפך מקסום. אוקיי? כולם מדברים. לא צריכה לשמוע אתכם, כולם אומרים, צריך לראות פיות. ההפך מקסום. למה את לא אומרת לא קסום? למה את לא אומרת לא? כי התת מודע לא יודע מה זה לא. אוקיי? אבל אני לא נכנסת אבל לשם. היא אמרה לנו לבדוק, כן, לא. יאללה, אני לא ארוס. לא קסום, חבר'ה, זה... מה איריס? לא, שלא צריך עכשיו לזה. אוקיי. לא להתערב, לא להתערב. בקיצור. יאללה, ההפך מקסום. בשיער הרגליים ברגל שמאל. נהדר. ועכשיו משפט הריפוי בכוונה מלאה. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהב את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. עכשיו, למה אנחנו עושים את זה, חבר'ה? מה הקטע? אנחנו לוקחים את הדבר שכל כך מסב לנו סבל. ואנחנו נותנים באיבר בגוף, כי אנחנו במקום מאוד מאוד ספציפי, איפה שיש חסימה אנרגטית. ואנחנו נותנים לו אהבה וקבלה. ואנחנו אומרים, לא נורא אני אוהב גם אותך, ואני מקבל גם אותך, ויש לך מקום. וזה, חבר'ה, משפט הריפוי שלנו לכל אורך הדרך. יופי, נהדר. מתקדמים? בסדר? ניקח לנו? נעשה עוד סבב? קדימה, בטח. טוב, אז כל מי שמרגיש צורך לשתות. טוב, אני כבר אומרת שאנחנו לא בזמנים טובים בגלל כל הבעיות הטכניות, אז אם לכם הצליחה זה יתארך קצת. ואני מקווה שאתם תהיו מרוצים על אף. טוב, אז אנחנו סוגרים את פלג גוף תחתון ובודקים. בסדר? אני עושה את זה יותר מהר ברשותכם כי הבנתם את הקטע, נכון? פחות או יותר. אוקיי? האם זה 2 ראשונים? לא, רביעי. בסדר? פלג גוף תחתון. פותחת פלג גוף תחתון. 9 אפשרויות. עד 4, 5. עכוז. אוקיי? עכוז ישבה. יש לנו 14 איברים פה. עד 7, עד 10, עד 12, 13, 14. אוקיי? לאן הגענו? רקמת השומן. אני רגע אתעכב על הטאפינג, כדי לא לחזור אחרי זה. תראי, זה מדויק? הבנתי רגע. לא הבנתי למה יש פה את זה. אנחנו על עצמות האגן. אוקיי? נקודת הטאפינג בעצמות האגן. אוקיי. אז אנחנו ברקמת השומן בעכוז. בואו נראה למה אנחנו קיבלנו את זה. אוקיי. אז יש לנו פה 2 משמעויות. לשומן ולעכוז. אוקיי? אז בואו רגע נבין למה קיבלנו את השומן. האם יש פה משהו, מה נעשה את הכי קרוב למדויק, אוקיי? יאללה, עד 3, 4, 5. צורך בחום ונחמה שלא קוראים, אוקיי? עכשיו אני רוצה לדעת משהו, האם הכוונה פה זה חום ונחמה או יותר למעטפת? בסדר? זה לא רק חום, זה מעטפת, זה לקבל את המשהו הזה ששומר עליי, אוקיי? עכשיו למה זה בעכוז? האם זה קשור למקום שאני נמצא? האם זה קשור לפעולות שאני יכול לעשות? זאת אומרת, כמה אני יכול לקום מהקצה? מה מידת האקטיביות שלי? כמה אני יכול לעשות פעולות בנושא? אוקיי? אז בשילוב ביניהם, אוקיי? כן, לא כן, זה קונפליקט סביב שאני צריך לקבל איזושהי תמיכה, מעטפת, כדי לעשות פעולות מסוימות,
ואני לא מרגיש או לא יכול או לא מסוגל לעשות אותם. משהו שכזה. נסו לראות האם הדבר הזה איכשהו מתכתב עם מה שאתם בחרתם, עם הנושא שלכם. אוקיי? באיזשהו אופן. אוקיי? ועכשיו בואו נלך לרגשות. אז בואו נראה. את 3, 4, 5, 6. אוקיי. סליחו לי חבר'ה, אני פשוט חייבת לשתות. תכף נראה, אני אשמור אתכם במתח חיובי. יאללה. יש לנו... אוקיי. כן. אנחנו ב6? כן. לא. אוקיי. אני לא בפוקוס. אנחנו בדף 6. זה היה עד 3, 4, 5, 6. אוקיי. טור ג', ד', ה', עד 3, 4, 5, 6. שימו לב מה יצא. תקשורתי. אתם זוכרים את הדוגמה שלי? יפה מאוד. תקשורתי. ההפך מתקשורתי. האם זה משותף לכולם? כן. זאת אומרת, אני מרגיש. האם אצל כולם זה באותם יחסים? לא. זאת אומרת שיש פה איזשהו משהו. או שאני לא בתקשורת עם עצמי, או שאני לא בתקשורת עם מישהו אחר, או שאני לא בתקשורת כשאני במצב מסוים, אני לא מסוגל לתקשר במצב מסוים, או שאחרים לא מתקשרים איתי, או שאחרים לא מתקשרים איתי ואני לא מתקשר איתם. כל אלה אפשרויות אצל כל אחד, אבל יש פה בעיית תקשורת כלשהי. סביב מה? סביב הפעולות שאני יכול לעשות ושאני צריך מעטפת כדי להוציא אותם לפועל. מה אני יכול לעשות איתם? בסדר? אוקיי, מעולה. כן, לא, כן. מצוין. אז מה עושים עכשיו? טאפינג. על עצמות האגן. חבר'ה, כל אחד שיחפש את עצמות האגן בצדדים. ויאללה, אנחנו אומרים. ההפך מתקשורתי. פיות זזים? כולם זזים? יופי. ההפך מתקשורתי. ברקמת השומן בעכוז. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. נהדר. שלוק מים. אוקיי. חבר'ה, אנחנו נעצור כאן רק בגלל השעה, לא כי אי אפשר לעשות עוד סבבים. בבקשה, כל אחד חוזר לנושא שלו, המאוד ספציפי שהוא בחר, ובודק איך הוא חווה את זה כרגע. איך המדדים השתנו אם הם השתנו. יכול להיות שהם לא השתנו כרגע, יכול להיות שהם השתנו יותר מאוחר, חבר'ה, זה יכול להיות לפעמים קצר מדי. אבל בואו נבדוק מה אכפת לנו. ושכל אחד ירשום עכשיו על הנושא הספציפי, מה המדד שהוא בחר כרגע. אוקיי. אני עוד לא פותחת לשיתופים, עוד כמה רגעים, אני אשמח לשמוע. בסדר? אני רוצה רק לסיים עם המצגת. בסדר? אוקיי. דקה. דקה אחת. אני מודעת לזה שאתם לא רואים את זה כמו שצריך. אני פשוט רוצה שנתעכב עכשיו על הספיד טאפינג. רואים היטב? רואים? אוקיי. חבר'ה, זה כלי פשוט כמו שאיריס אמרה. מדהים, שעושה שינוי מהיר, ואפשר להשתמש בו כל הזמן, והוא גם די כלי שאפשר להצניע אותו. זאת אומרת, אפשר לטפל גם במצבים שאתה עם אנשים אחרים, פשוט כלי נפלא. מה הוא אומר? פשוט. לוקחים את המפגש בין האצבע לאגודל, פה. זו נקודה שהיא, אם אני לא טועה, היא סיום מרידיאן של המעי הגס. התפקיד של המעי הגס במרידיאן המעי הגס, לצורך העניין, זה לפנות פסולת, להוציא את כל מה שלא משרת אותנו כבר. איך עושים את זה דה פקטו? תהיו כמה שיותר ספציפיים. וכמו שאני אומרת, כשאתה גם ככה מדבר עם חבר או חברה ואתה מתלונן, מה אכפת לך? תוסיף לזה טאפינג, ככה זה יישמע. אני לא רוצה שזה יקרה, אני מתנגדת לזה, או כואב לי נורא על. קחו את החומר, את הדבר שכל כך מסב לך סבל, ופשוט תעשה טאפינג בצורה כזאת, אוקיי?
כמה שצריך, וככל שנהיה יותר ספציפיים על הנושא, כך יותר מהר נחוש את השינוי, אוקיי? ולהתמיד, זה שלקחתם נושא, ירד המתח, ואז עוד פעם זה עלה, אז מה? אז עוד פעם להמשיך, ולהמשיך ולהמשיך ולהמשיך, ותראו שהדברים נחווים אחרת, וברגע שהם נחווים אחרת, מבחינתנו המציאות השתנתה. אוקיי? עכשיו, אני קראתי לזה בונוס, אבל יש אנשים שזה לא בונוס עבורם, זה מאוד חשוב להם, דווקא החלק החיובי. אז זה איפה שעשינו, אם אתם זוכרים את האיזון האנרגטי כאן, בסדר? קו הקראטה. פה מרידיאן של המעי הדק, איפה שאנחנו מכניסים את משהו חיוני עבורנו, מה שאנחנו רוצים. כאן עושים הטמעות של בעצם מה שאנחנו רוצים להרגיש או לחשוב או לחוות, כאילו זאת מציאות שכבר קרתה, לא בזמן עתיד, בזמן הווה ורק דברים חיוביים. דוגמה, אני סומכת על עצמי שאני מרגישה בטוחה ומוגנת בבית שלי. חבר'ה, כל מה שאתם רוצים להוריד לכם כמציאות, פה זה המקום, תתחילו בעיניי, עדיף להתחיל בשלילי, כי גם ככה אז לחיובי יש מקום בקלות הרבה יותר לתפוס מקום. פשוט, תנו את זה למטופלים, תנו את זה לבני משפחה שלכם, תנו את זה לכל מי שאתם רק יכולים לתת. את זה אתם יכולים לצלם אגב, את המסך הזה אתם מי שצריך מוזמן לצלם, ובכל מקרה יהיה לכם את ההקלטה. אוקיי. האם אתם רואים שעברתי שקופית או לא? לא. בסדר. יפה, רגע, בסדר, אני הבנתי. טוב, אני אסכם. מה עשינו היום? דיברנו על מהו תת המודע, הכרנו את המאסטר טאפינג, עשינו את הטיפול הקבוצתי, הכרנו עכשיו את הספיד טאפינג בקצרה, עכשיו אני אומרת, תכניסו לחיים במיידי. לדעתי, כן, חלילה. לא אומרת לכם מה לעשות, רק ממליצה מכל הלב. טוב, אז יאללה, נזמין אתכם לכמה דברים. ההרצאה הזאת היא הרצאת בסיס. היא יכולה להתאים מאוד לארגונים, לקבוצות, לחברות פרטיות, לקבוצות של מטפלים, לקבוצות בכלל. אני מזמינה אתכם להזמין אותי או להמליץ עליי במקומות עבודה שלכם, להגיד שיש את ההרצאה הזאת והיא יכולה מאוד לתרום. אפשר לעשות עבודה שהיא תהליכית, אפשר לעשות חד פעמית, יכול להיות הרצאה, יכול להיות סדנה. אם נהניתם וחוויתם ואתם חושבים שיש לזה ערך, בבקשה שתפו הלאה ותפיצו את הבשורה, לא כי אני עפה על עצמי, אלא כי באמת אני חושבת שזה משנה חיים, ובתקופה הזאת זה כל כך קריטי להכניס כלים יעילים וטובים ופשוטים, שבקלות בן אדם יכול להכניס לחיים שלו, ולעשות שינוי מדהים. אוקיי, בואו נמשיך להזמין אתכם לדברים. מי שכבר התנסה, מי שכבר מתאים לו, חבר'ה, קורס מאסטר טאפינג מתחיל ב3 במרץ. לא להסס, לגשת ללמוד, מי שכבר בשל, תעשו לעצמכם את הדבר, את המתנה הכי טובה של החיים שלכם, תעשו ולכו ללמוד אצל איריס מאסטר טאפינג. חוץ מזה, אני ממליצה להשתתף במפגשי החיזוק החוסן הטבעי, שזה פרויקט מיזם, שאיריס התחילה לפני 3 שנים בתקופת הקורונה, עדיין רץ, עדיין קיים. אם תכתבו מאסטר טאפינג ותיכנסו לאתר, יש שם אפשרות להיכנס לדף הנחיתה ולהירשם, ואז ככה בעצם לקבל את ההזמנות לכל המפגשים שיש. יש מנחים משתנים, וזה פתוח לקהל הרחב, לרווחת הקהל הרחב. יפעת, הערה, אני יכולה? בטח. רק לגבי הנושא של המיזם, של החיזוק החוסן הטבעי, אז זה אני יכולה לשלוח לך את הקישור להרשמה, ואז כל מי שאת שולחת לו את ההקלטה, אז תשלחי גם את הקישור הרשמה, לא צריך לחפש את זה, בסדר? מושלם, איריס, מושלם, מעולה. תודה רבה על היעילות. טוב, חברים. אני יוצאת שאלות, התרשמות, מי רוצה לשתף במה השתנה בעקבות 2 סבבים שעשינו עם המאסטר טאפינג, מי רוצה לשתף בכלל? לא להתבייש, אני רוצה לשמוע הכל, באמת, כל דבר. אחד, כן? איריס? את רוצה? כן, אני אשתף.
גם רק מהנושא שהעליתי, ברור שיש מועקה מאוד מאוד גדולה. גם ככה כל המלחמה הזאת זו מועקה אחת גדולה על כולם ועל האחיין שלי, אבל מאתמול זה קטסטרופה, ואני עושה הרבה, אני גם ככה עושה הרבה מאסטר טאפים לכל הפלוגה הזאת, חוץ ממה שאנחנו עושים למען כל בכלל, אולי זאת הזדמנות להגיד יפעת, שאנחנו במסגרת המאסטר טאפים, כל הקהילה שלנו, מטפלת במצב, אנחנו מטפלים ברמה היומית, בחטופים, בכוחות הביטחון, ובכל המצב הנוראי הזה שכולנו נמצאים בו, אז זה כקהילה אנחנו כל אחד באופן עצמי עושה את זה, ובאופן ספציפי עשיתי מאתמול על המצב הזה. ועדיין התחלתי את המפגש פה עם מועקה מאוד גדולה, וזה התבטא אצלי בנשימה, מה שהרגשתי נשימה מאוד שטוחה, ועכשיו אני ממש מרגישה, זה המדד הראשון שבדקתי שהשתנה. כי בראש אני עדיין בחרדה, אבל המדד הזה שאני לא יכולה להשפיע עליו בשכל, מה שאת בעצם מתחבר למה שאת אמרת, שזה מדד אוטונומי, הדבר הזה השתנה. הראש שלי עוד תקוע בחרדה, אבל הנשימה שלי הרבה יותר משוחררת. נהדר. אז זאת אומרת שאם רגע אני אחדד, אם אני שואלת אותך על רמת החרדה היא עדיין 10? לא. את רואה, זה כן השתנתה, גם המודע השתנה, לא רק הגוף, נכון. כאילו נותן את התחושה. נכון. זאת אומרת שהיה פה שינוי בפנים. אני אספר לעצמי עדיין את הסיפור, כאילו אני עדיין אחוזה ברמה ההגיונית של הסיפור. כן. אבל ברור שהחרדה ברמה הרגשית היא פחות. אוקיי, 100%. האם עוד מישהו רוצה או לשתף, או לשאול שאלות, או לומר כל דבר, משהו שהוא... ההרצאה הזאת נבנתה כדי שהיא תהיה, כל דבר הוא יהיה פרקטי עבורכם כבני אדם, עבורכם כמטפלים, ושתוכלו למסור מידע חשוב למטופלים שלכם. זה מה שהוביל את כל ההרצאה הזאת מבחינתי. אז אם מישהו רוצה לשתף במשהו שהוא למד, או משהו שהשתנה מהטיפול הקבוצתי, או משהו, אני ממש אשמח לשמוע. אז אפשר? באהבה. טוב, אז אצלי היה משהו מאוד מאוד חזק, דבר שאני לא רגילה אליו, שאני מאוד מאוד מהר מצליחה להתחבר פנימה, ובעצם לשמוע את הקול הפנימי ממש. וניסיתי על משהו מסוים להעלות את הדברים שאמרת, נתת לנו את ההנחיה, אז פתאום משום מה, כאילו נחסם לי, נתקע לי, לא מצליחה להעלות כלום מבפנים, לא מצליחה לשמוע, זה מאוד מאוד הציק לי, כי אני לא רגילה לזה שאני לא מצליחה. וזה, הרגשתי שיש כאן משהו שחוסם אותי. ואז אחר כך כשאמרת לתת נושא, אפילו לא יכולתי מאוד מאוד להגדיר נושא. הרגשתי שכאילו הנושא זה כל מה שאני רוצה לשמוע, את מה את העניין שאני רוצה, ואני לא מצליחה. אז זה מאוד מאוד, הרגשתי מאוד מבואסת מזה. וקושי הרגשתי שזה חונק אותי כאן. רגע, קליה, אני רוצה רגע לעצור אותך. מבואסת זה רגע שהוא מה שנקרא מכובס. מה זה להיות מבואסת? כי הייתי נכון, לא דייקתי. זה מאוד תסכל אותי. תסכול. מאוד תסכל אותי, כן, ומאוד כאב לי, כי אני לא, מה זה אני לא מחוברת לעצמי, ואני לא רגילה לזה, כי אני מאוד מאוד מחוברת לעצמי. אז זה ממש הציק לי. חבר'ה, זה בדיוק הגדרה של קונפליקט. אני רק רוצה שתבינו, זאת ההגדרה של קונפליקט. מה שאת אמרת. מה שזה הציק לי. אני לא רגילה לדבר הזה. אוקיי. הנה, אז בשעת מעשה, בשעת אמת, אפילו לא הרגשתי את זה, ואפילו לא ידעתי, לא כתבתי את זה. אז אני רוצה להגיד לך, שאני ממש הרגשתי תקועה, ואני לא מכירה את עצמי ככה. מאוד מאוד הציק לי. הנה, עכשיו זה עוד יותר מתחדד לי. אחר כך ואז הרגשתי את זה ממש סוג של אי נוחות נוראית בגרון. כשהמשכת הלאה וכשעשינו את התהליכים, את הסבבים, זה היה כל כך מדויק, פתאום כתבתי גם על מה בדיוק הדבר שזה יושב, שאני מרגישה שאני לא מצליחה להוציא מהכוח אל הפועל ספציפי משהו מסוים, וזה גומר אותי. ואני יודעת שאני כן יכולה להוציא את זה. אז מה הדבר שמפריע, שתוקע? מה היה המדד שלך, קלרי? מה היה המדד? זה היה לי ברמה של 10. לא, אבל מה? מתח? מה לקחת? רמת מתח?
כן, ברמת מתח, זה לא כל כך התייחסתי לה, כי הבנתי שהכאב בעצם הוא מהמתח הזה שקיים, זה לא אין כי בעיה, כואב רק לי, רציתי כי כואב לדעת מה לי. היה המדד. אז המדד היה 10? כן, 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 וכמה לא כואב סיימנו? לי כי כואב לי. ואחר כך כשאת אמרת, ועשינו את הסבבים, ראיתי, וואי, כמה כל דבר היה, מה זה מדויק, מאוד. ואז כשביקשת לכתוב נושא, אז הצלחתי לכתוב את הנושא, את מה שאמרתי לך עכשיו, והתובנה, ואז הרגשתי שיש כאן איזושהי התנגדות, לא משהו שאני באמת רוצה, להפך, אני רוצה שזה יהיה אחרת. אז מה בפנים, מה קורה, מה מביא אותי לזה? וכשדיברת על הספיד-טאפינג הזה, שאני עליהם מכירה את זה מצוין, ברור. נפל לי האסימון ואמרתי, אימא'לה, איפה הייתי עד עכשיו? למה אני לא עושה את זה? כי תמיד אמרתי לי, איריס, תמיד יש לי קושי בדבר הזה, אני לא יכולה להתחיל לקלל את כל המדינה כאילו, או להגיד, זה לא משהו כאילו בלקלל, אבל קשה לי להגיד את כל, לא יודעת למה, לא יודעת למה, גם אני לא יודעת למה, מה הבעיה שלך, תגידי זה, אני לא יודעת להתלונן. אוקיי, אז אבל אני... נפל לי פה הדבר ספציפי על מה שאני רוצה פה, אני יכולה לעשות את זה ואני אעשה את זה, גם את השלילי וגם את החיובי, ופתאום הרגשתי, עוד לפני שאני עושה, פתאום הרגשתי, הרמה של המדע, לא, אני אצליח בשניות, זה לא יקרה. זה דוגמה מעולה לפיתוח חוסן נפשי, כי את עברת ממצב שאת מרגישה שאת לא מסוגלת לעשות פעולות ושאת תקועה, למצב שאת כן מסוגלת, את תצאי לפעולה ויש לך אמונה שאת מסוגלת לעזור לעצמך. ועשית את זה, חבר'ה, ב7 דקות, 10 דקות, רבע שעה, אין לי מושג כמה זמן, זה הזמן קצרצר. רק אני חסה עליכם כשעה 10 ו18 דקות, אחרת היינו עושים את זה יותר, אוקיי? נהדר. האם יש עוד מישהו שרוצה לשאול משהו, או להגיד משהו? אני רק אומרת ששמתי פה בצ'אט גם את הקישור למיזם חוסן, אם מישהו רוצה להיכנס מפה. מעולה, מעולה, מצוין. אז, ואני רוצה להגיד שהיה לי פשוט מדויק בטירוף, שני הדברים שהעלית היו מדויקים בטירוף מדהים, באמת על ההסברים שלך גם. את יודעת, מה שנקרא, אני בת הטיפוח של איריס, אז חבר'ה, חייבים להכיר את איריס. טוב, אני רוצה אז אני רגע לסיים משהו, רק דברים שעוד הכנתי לכם וזהו, אנחנו 2 דקות לסיום. אני הכנתי לכם, תכף תראו את זה, אני רוצה להזיז, המלצות של צפייה וקריאה, שלדעתי יכול מאוד מאוד לעזור לכולם. אז יש גם הרצאה ביוטיוב שקוראים לה ביולוגיה של האמונה, אבל באנגלית, The Biology of Belief, של פרופסור ברוס ליפטון, כמובן הספר, ספר כוחו של תת המודע אחר, וגם מי ששוב לא מגיע לקרוא, יש את זה בגרסה מושמעת ביוטיוב, מי שמתעניין... באנגלית או בעברית? בעברית. בעברית, בחור. הביולוגיה של האמונה אפשר לשנות מאנגלית לעברית? יש דרך? ספר מתורגם, זאת ספר מתורגם. זאת אומרת שזה באנגלית. נכון, אבל יש ספר, מה לא, ככל שתת המודע יש ספר מתורגם בעברית, ויש בן אדם שישב והקריא את הספר במשך 8 שעות ו20 דקות, יש גם גרסה מקוצרת מי שרוצה, לא משנה, רק אומרת תדעו, יש אפשרות. לא, אני מדברת על הביולוגיה, שאת אומרת שזה בעברית. זה בעברית, יש את ההרצאה באנגלית ויש ספר בעברית, אוקיי, הבנתי את השאלה. אוקיי, יש את הספר שמי שמתעניין במחקר על טאפינג, The Science Behind Tapping, ואתם לא רואים שעברתי שקופית, נכון? רגע, אוקיי, יש הרצאת TED נהדרת על EFT של פטה סטייפלטון, אז אתם יכולים לכתוב, בסדר? TED Talks, פטה סטייפלטון, is therapy facing a revolution, בסדר? זאת אומרת, האם יש לנו פה מהפכה? זה הרצאת TED שהיא נתנה לפני שנים, וTED לא שחררו עד עכשיו כי זה היה להם הזוי מדי, אז עכשיו החליטו שזה לא הזוי מדי, עברו 8 שנים בערך מאז שהיא נתנה את ההרצאה. ויש את הפודקאסט של מתן חכימי, שאני מקשיבה למרואיינים שם, דוקטור נדר בוטו, דוקטור עוז קוטרמן, דוקטור דני נווה, יש שם עוד מלא מלא מלא, באמת, אנשים מדהימים. יש סרט מאוד מעניין שקוראים לו להירפא ביוטיוב, וסרט The Blip, אני רק ממליצה עליו כי יש שם המון רעיונות עם אנשים שהם בפיזיקה קוונטית, שהם חוקרים של פיזיקה קוונטית,
העלילה עצמה אני לא מתחייבת אליה, אני מצטערת אם לא תהנו. מה שמעניין שם זה הרעיונות של הפיזיקה הקוונטית. אוקיי, אז מי שרוצה ללמוד על פיזיקה קוונטית זה דרך טוב, דבליפ. אז זהו, אנחנו הגענו לסוף. אני מודה לכם מאוד, כל מי שהגיע עד הלום, הקשיב, ושוב, נשמח לכישורים לארגונים וקבוצות, נשמח שיהיו עוד אנשים שייכנסו לקהילה וילמדו מאסטרטאפינג. אני רוצה להודות מקרב לב לאיריס על כל מה שהיא בשבילי, ועל זה שהיא גם היום הייתה בשבילי ועזרה לי ותמכה בי והרגיעה אותי. אני מרגישה בת מזל, יום יום. זהו, חמודים ויקרים, אני סיימתי. איריס, את רוצה? היה מקסים. יפעת, שחררי את השיתוף, שנראה את כל הפורום, ואולי אני רוצה להגיד לפני שאת מסיימת, רק להגיד לך תודה ענקית, ואני אומרת את זה פה כי יש פה גם קלינאי תקשורת, ומטפלים בכלל, אלה של המאסטרטאפינג בסדר, אבל האחרים, שיפעת עושה עבודת קודש עם המאסטרטאפינג, היא דוגמה בשבילי ומופת עבור הרבה מטפלים, שלא משנה איזה תחום אתם מטפלים בו, אם אתם משלבים את המאסטרטאפינג עם זה, אז אתם פשוט מעצימים את כל מה שאתם עושים, שזה הדבר המדהים, ויפעת לי זה כבוד גדול שיפעת חובה את המאסטרטאפינג כמו שהיא חובה אותו, ושעוד גם תעשה על זה עבודת מחקר. אמן. אמן, אמן. אני אשמור לך על הילדים שיהיה לך זמן לעשות את זה. טוב, תודה לכם. אני רואה פה כל מיני תודות בצ'אט. חבר'ה, שיהיה לכולנו ליל מנוחה, בשורות טובות, ותשתמשו בספיטאפינג, מי שלא משתמש או לא הכיר, ותעשו לעצמכם טוב וגם לאחרים. גם ספיטאפינג אפשר לעשות לאחרים מרחוק. בסדר? גם זה אפשר. ליל מנוחה. יפעת, היה מקסים, תודה רבה רבה, כל כך יפה הסברת את זה, כל כך מעניין ומרתק, שרק נתת לנו תיאבון לעוד. מעולה. באמת תודה. ביי, יפעת, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי.